בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, בוקר טוב דרור קפח שנמצא כאן לצידי. בוקר טוב בועז, התגעגעתי, איזה כיף לחזור, היינו קצת מבודדים, אבל... אין בית ספר, לא הלכת לבית ספר, אז אתה יכול לבוא לאולפן. נכון. תשמע, אני חייב כמה מילים, אני רואה את הכותרות. בלינקן אמר ובלינקן הודיע, וארצות הברית רמת הגולן, וביידן כן מכיר או לא מכיר. איי, במרס 2019 למניינם טראמפ הכיר ברמת הגולן, ואו אז אני החלטתי לדבר בנושא הזה. דיברתי באולפן הפתוח, אני זוכר, ומאז דיברתי עשרות פעמים על הנושא הזה, ואמרתי, אז טראמפ הכיר ברמת הגולן. זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארצנו, לא מדבר אלינו. אבל טראמפ, אם הוא אומר, אז זה שלנו. ומה אמרתי כל הזמן? יגיע מישהו אחר ויגידו, זה לא שלנו. פעם כן ופעם לא. ככה חיים במדינת ישראל, אתה מבין, דרור? אנחנו, אין לנו מילה, אנחנו צריכים לבדוק לפי מה קורה בארצות הברית. עכשיו בלינקן קם על צד שמאל שלו הבוקר, אז אנחנו צריכים לחיות ככה כל היום לפי הצד שלו בבוקר. ככה זה עובד בישראל, אין משילות, אין ריבונות, הכל פה חרטוט אחד גדול. מה אומרים בארצות הברית? לפי זה נתנהל. ולכן אמרתי כל הזמן, אנחנו לא צריכים לעבוד ולפעול לפי הקשקשת הזאת שמה בארצות הברית, ולא אם הם פתחו שגרירות זה ככה, ואם לא פתחו שגרירות ככה, במדינה רצינית. ממשלה רצינית הייתה באה ואומרת, חברי היקרים, בירתנו ישראל, מי שרוצה להקים כאן שגרירות בירושלים, מי שלא רוצה, שלא יקים. מה קרה? מה יש לנו לפחד כל הזמן מה אומרים שם ומה אומרים פה? ואחר כך דרור אנחנו בוכים על מה שאומרים בהאג. בוודאי, כי כולם עושים לנו בית ספר. זו התקשורת שלנו, אוהבת, אתה יודע, להאדיר כל מיני אמירות. אז אמרת, אם מחר הוא יגיד שאימא שלך היא לא אימא שלך, אז מה? אבל לפי זה אנחנו מתנהגים, הקטע זה לא התקשורת, הקטע זה ממשלת ישראל. גם ממשלת ישראל, נכון. ממשלות ישראל לכל השנים. בוא, אז ממשלת ישראל, ובמקרה הזה ממשלת בגין, למרות כל המחלוקות ולמרות כל האיומים והסנקציות, בא והחיל את הריבונות, בא ביום בהיר, והחיל את הריבונות בלי שואל. מי שואל אותו? בדיוק. מי שואל אותו? הוא החיל את הריבונות. מה, הוא פה מנהל את העניינים? הוא לא זוכר שהשם שלו היה בקלפי בכלל. בדיוק. וגם ראש ממשלה אין לו זכות אם להחיל פה ריבונות או לא להחיל פה. הריבונות קיימת, היא שלנו. מדינת הארץ הזאת היא שלנו מאז ומעולם. והבעיה שלנו שאנחנו נכנעים לכל מיני קשקשנים וכל מיני כאלה שחושבים שהם מנהלים אותנו. נכון, אבל אם אתה מזמין את זה ואתה משדר שאתה כל היום מחכה, מה אלה יגידו, מה אלה יגידו, מה? ברגע שאתה אומר, חבר'ה, זה אני, תקט, אור ליבט, אז ככה גם יכבדו אותך. ככה יכבדו אותך, טוב, טייק טו, אני רק רוצה איזה מילה, אתה רואה את הניסיונות של הפרקליטות, שירת הברבור אני קורא לזה, תיק 4,000 שכבר, מה נשאר ממנו? הארבע ירד, נשארו רק אפסים, אין שם כלום. תיק אפס, אין שם כלום, שום מכלום. אז מה עושים עכשיו? מלבישים סיפורים על עורך דין בן צור, מלבישים עליו סיפורים. הוא שוחח עם מילצ'ן, הוא אמר לו, זה דיבר עם זה, זה אמר ככה, זה אמר ככה, לנסות להחיות את התיק הזה, והתיק הזה למעשה גמור לחלוטין, אין שם כלום, וזה רק ניסיונות כאלה ואחרים. בהמשך אנחנו נעסוק גם בנושא הזה. יכול להיות שהפרקליטות תגיד שגם אסור לי לדבר עם יעקב ברדוגו בבוקר, לא יודע. אז אולי הוא לא יענה לי. יעקב ברדוגו, בוקר טוב. איתנו? בוקר אור בועז, גם זה יכול לקרות, כן? כן, טוב, אנחנו לא שומעים טוב, חברים, אולי תעברו לטלפון, אז יהיה לנו יותר קל. אנחנו נעבור לשיחה טלפונית, יהיה יותר קל. למרות שברדוגו, אתה נראה סוף הדרך על הבוקר במסך, אבל עוד מעט אנחנו נהפוך את זה. אני שומע טוב מאוד. או, אז הנה, אז בואו נמשיך, בואו ננסה בכל זאת. אתה יודע, נעשה את זה כמו תיק 4,000, אין להם כלום, ובכל זאת אנחנו... נתפור משהו כאן בקטע הזה. מה אתה אומר, אגב, על הניסיונות האלה של הפרקליטות, להנשים את התיק הגמור הזה, את הגופה הזאת, גופת תיק פייק, תיק 4,000? תראה, אני ראיתי אתמול את הספין שהם עושים עם הסיפור הזה של מילצ'ן, ואותה שיחת טלפון לאותו חוקר בועז, במקום לבועז בן צור. מובן כאן התרגיל, הרצון של הפרקליטות לנסות ולערבב את מילצ'ן ולהביא אותו לעדות קדומה, וגם הסיפור המרכזי זה ההתעלמות מהדברים שאמר הנשיא גרוניס לשעבר, שבמגה תיקים שלב ההוכחות צריך להתחיל לכל הפחות בין 90 ל-120 יום. דבר שהם פשוט מתעלמים ממנו
לחלוטין, כי הם רוצים מהר מהר לקבע נרטיב. מנדלבליט החלק מסע הקמפיין שלו, זה מערכת בחירות הרי, גם הוא נמצא בבחירות, והמפלגה שלו, מפלגת סלח הדין, צריכה לתת עבודה, והאנשים שם בגבעה, הלורדים, צריכים לתת עבודה ולקיים דיונים, אז המפלגת סלח הדין מנסה לעשות ספינים. גם הדברים של גרוניס אתמול, גם הספין הזה של אותו חוקר בועז, אני לא מאמין במה שיקרה בבית המשפט, אני ממשיך להיות חי בתזה של רות גביזון, שאמרה נתניהו לא יקבל דין צדק, אני לא מתלהב ממה שקורה בבית המשפט, נתניהו יזכה בנקודות, בניצחונות קטנים לא משמעותיים, הם הכניסו אותו לקוראלס, התוצאה של הקוראלס ידועה, ולכן לא רק שאני לא מתלהב, אני אפילו מודאג מאוד מאוד ממה שקורה בירושלים. יעקב, בוקר טוב. תראה, הפרקליטות שהוא היה כבר בקונספציה, זה כבר ברור לנו מזמן, שזה כבר תמות נפשי עם הקונספציה, עם התיקים. השאלה אם באמת, אם אנחנו הולכים לכיוון הזה, כי בואי, אנחנו אומרים פה דברים חמורים, זאת אומרת, אנחנו אומרים פה שמשפט צדק לא יעשה לראש הממשלה, מה יגיד האזרח הפשוט? האם יש משהו שיכול כן לשנות את ה... הדברים חמורים, זו מציאות. נכון, המציאות שלנו היא חמורה. המציאות היא חמורה, ללא ספק. השאלה, האם אנחנו רוצים קצת ככה להיות אופטימיים על הבוקר, אם יש משהו שכן אפשר לעשות, כן להגיע למשפט צדק, כן לסדר את העניין הזה? לא, אזרחי ישראל ואלה שצופים בנו עכשיו לא צריכים ולא יכולים להיות אופטימיים הבוקר הזה. נהפוך הוא, הם צריכים להיות מאוד מאוד מודאגים. מערכת המשפט קמה, הגולם קם על יוצרו. משהו אחד יכול, תראה, המשפט צריך להיעצר. צריכה להיות פה איזושהי סוג של ועדת חקירה חיצונית, ועדת חקירה לא ממלכתית, לא עם שופט בדימוס, ועם עוד פעם אותם חולאים של המערכת, אותו כמו השופט רוזן, שהוא חברו של מנדלבליט, והוא מטהר את כל השרצים. שאנחנו מזהים שם. אתה יודע, במונחים מסוימים, כשיש בעיה בליגה, בועז, נכון, מביאים שופטים מחול. אני חושב שצריך להביא פה מישהו חיצוני למערכת, לעשות פה בדיקה. אין אחד, מאחרון הפרקליטים שנגע בתיק הזה, ועד ראשון השופטים, אני לא מאמין שדין צדק ינתן לנתניהו. לא רק שאני לא אופטימי אחרי אתמול, אני מאוד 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 פסימי, האזרח הפשוט בישראל צריך להיות מאוד מודאג. כן, בסוגריים אני רק אגיד לפני שאני אמשיך שנתת פה השוואה לכדורגל, אז אני גם באמת מודאג מאוד מהשני, אתה יודע, דקה 95 שלכם כל משחק, אבל בסדר, נדבר על זה אחר כך. אבל עזרנו אותך לא להספיד את מכבי, עזרנו אותך. עזיר אותי ברדוגו. אני קודם כל אומר לך, מישהו ווינר בנשמה כמוני, מקביס יודע שנלחמים עד הדקה 95 וגם אחריה, גם אחרי המשחק אנחנו משנים תוצאה, ולכן זה מה שאני עושה בתור ווינר בנשמה, אנחנו נלחם, נאבק כדי לשנות את המציאות. תראה, אני חייב לתת לך, הכנסת אותי לפינה הזו. חוות הדעת המטורפת שמנדלבליט נתן השבוע, שאומרת שבעצם גם אם יישאר בודד, אותו בני גן, שאני מציע לכל אחד מאיתנו ללכת לבית הכנסת להתפלל הגומל על כך שהוא לא הפך להיות ראש ממשלה בישראל, כן? גם אם הוא יישאר בודד ויעמוד כנגד כל ממשלת ישראל, הרי האצבע שלו תהיה פריטטית, פתטית ותחליט את זה. למה אני אומר את זה? כי יודע מנדלבליט שצריך לפטר אותו, שכל הליך נורמלי אחרי תרגיל הנעילה והמנעולנות והמנעול שהוא הביא לראש הממשלה במעשה אחד עם אותה פרקש מהצימרים, כן, אותה אורית פרקש מהצימרים ובני גנץ מהמימד החמישי, היה צריך ללכת הביתה בבושת פנים, אז הוא מנפק חוות דעת שיש לו נגיעה אישית מוחלטת עליה. כי מה הנגיעה אישית? אי אפשר לפטר אותו לכאורה לאותה חוות דעת. וצר לי שהליכוד ובנימין נתניהו טועים, הם צריכים לבוא עם חוות דעת נגדית, להציב את זה על הממשלה ולהציב את המראה. כן, מנדלבליט הוא בעצם הפרונט של כל מסע הרדיפה הזה, לא נגד בנימין נתניהו, נגד המשילות של הימין במדינת ישראל, ונגד היותה של ישראל מדינה יהודית. כן, איך אתה מחבר, ברדוגו, את החיבור הזה של המשפט לבחירות?
תראה, זה מגולם. העסק מגולם בתוך מה שנקרא, כמו מניה שמגולמת במחיר שלה, אבל, וזה אבל מאוד גדול, אנחנו יודעים שמערכת המשפט השפיעה בכוחות מאוד קטנים. אני לא מנקה את ניסן קורן, סגרו לו תיק, מרגע שהוא נכנס לממשלה, תיק בעניינו, אוקיי, לא תיק אישי, תיק בעניינו, ומאותו רגע ראינו אותו איזה סוג של טטלה. אני רואה ומתבייש כשאני מסתכל על שר החוץ הישראלי שנעלם, והיה לו, והוא לחץ על הממשלה הזו, כשהכספות בירושלים מלאים בקלטות שהוא אמור להיות בהם. ואנחנו גם מכירים את עניין המימד החמישי של אותו שר משפטים הנוכחי, בני גנץ. המערכת אוחזת בגרונו של כל שחקן. אז אם אתה מכניס אותי לתוך המערכת הקיימת היום, אז מפלגתו של גדעון סער עם רוח דינה זילבר, אני חושב שגם בימינה יש קולות רבים, אולי אפילו כאלה שאוחזים בגרונם או בטלפון של מי מחבריהם כדי לאחוז בתוך המערכת. ראינו שכדי לנצח ולקבוע במדינת ישראל, לא רק הקלפי קובעת, גם מפלגת צלח הדין ובית הלורדים היושב על הגבעה, וזה המעורבות הגדולה בתוך הבחירות. הם עושים ספינים, הם קובעים סדר יום, ויותר מזה, הם גם קובעים תוצאה. מאבי ליכט כותב ההסכם הפריטטי, ועד אחיזה בגרון של מנדלבליט, את אריה דרי, את ליצמן, את אפי נווה. מה זה כל הדברים האלה? למה כל הדברים האלה לא יוצאים? אתה יודע, כי שומרים את זה, ומי יכול להגיד לנו כמה תיקי מני יצחקי כמשל עומדים כנגד פוליטיקאים שעומדים כרגע להיבחר, והם ישלפו ברגע האמת. ברדוגו, שני דברים. קודם כל, לגבי העניין של לברך הגומל על זה שגנץ לא ראש ממשלה, בוא נזכור שאם חלילה הבחירות הקרובות לא תוכרנה, ואלה שאחריהן לא תוכרנה, בלוח הזמנים שלנו, הזמן שלו יגיע והוא כן יהיה, כי לא תקום ממשלה חלופית. אז עוד מוקדם לברך עדיין. ובהמשך למה שאמרת, נניח כרגע שגוש הימין, בלוק הימין, כולל נפתלי בנט, שווה את ה-58-59 מנדטים. אתה לא רואה כמה עריקים מסער, או אפילו גדעון סער, כל המפלגה עצמה, אם היא מגיעה לפחות מ-13-12 מנדטים, מצטרפת לממשלה, בכל זאת הם ימין, והם לא ליברמן. קודם כל, זאת צרה מאוד גדולה לימין, אם הימין לא יביא 61, ולכן כרגע. צריך... רק רגע, אני מבין מה אתה שואל. במצב של 58-59, אז אתה לא, נפתלי בנט לא מחויב לגוש הימין. נפתלי בנט בבסיס, הלב שלו נמצא במקום הנכון, אבל ב-58-59 אתה נמצא בסיטואציה אחרת. ולקלף עריקים זה דבר אפשרי. אני יכול להגיד לך שאם גדעון סער, כפי שאני חושב, יקבל 6-7 מנדטים, גג אולי 8, אבל אני חושב שיותר קרוב ל-6-7, אז גדעון סער צריך להתפטר, ללכת הביתה, וכשהוא ילך הביתה, איך נגדיר את זה? יכול להיות שיהיה אפשר לקלף את המפלגה שלו. זה הדבר הבסיסי הראשון. אבל אסור להגיע לסיטואציה הזו, כי יכול להיות שנפתלי בנט יהיו לו הרהורים אחרים. אני לא מאמין שהוא ילך עם יאיר לפיד, אבל גודל המפלגות יכול לקבוע דברים אחרים. אני יודע שנפתלי בנט ימינה נמצאים עם הלב במקום הנכון, אבל לא הייתי מאמר על זה בתוצאה כזו, מה שנקרא, די שוויונית. כן, ברדוגו, אני רוצה לסיום לשאול אותך לגבי אותה אמירה של גפני על פסקת ההתגברות. איך אתה רואה את זה? מה מסתתר מאחורי הברוש? אני אישית חושב שמדובר בין השאר, כי הוא רואה בסקרים שאולי קולות זולגים מהחרדים לכיוון הציונות הדתית, ואז הוא אומר, מה נשאר לי במשחק איתם? הלכה אנחנו מדברים אותו דבר, מסורת אנחנו מדברים אותו דבר, אז בוא גם אנחנו נדבר על פסקת ההתגברות, אולי זה שם? אין ספק שהאמירה של גפני מתכתבת עם ההליכה של בצלאל סמוטריץ' ושמחה רוטמן אל תוך הקהל החרדי. בצלאל סמוטריץ' בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, עשה עבודה די קשה בתוך המגזר החרדי, ואני חושב שיש ציבורים רבים ונרחבים במגזר הזה שיתנו את קולם להרבה מאוד צעירים, שכמו שאמרת, רואים בעניין
דתי, אפס הבדל בין המפלגות החרדיות לבצלאל סמוטריץ', והרב גפני שמזהה את זה, דרך אגב, זה יותר בצד האשכנזי, לכן גפני הוא המדבר. גם אצל אריה דרעי קצת קשה, יש לו שם את ארבל ויש לו שם את הזולאי, ארבל הוא בכלל שליח של מנדלבליט אל תוך שס, איך אומרים, הוא המוציא ומביא, חבר הכנסת ארבל, המוציא והמביא לרחוב סלאח א-דין, היה חברו הקרוב של ניסן קורן בתוך שס, די מפתיע אותי ששס ממשיכה עם העניין הזה, אבל עדיין יכול להיות, התיק של דרעי פתוח בניגוד לכל מה שאומרים ומדווחים, וכנראה שצריך מבחינת מנדלבליט לאחוז בגרונו, גפני עושה את הפעולה המתבקשת. כן, גפני עושה את הפעולה המתבקשת. ברדוג, אני חייב להגיד לך שיש לך כאן המון המון פרגונים ברשת החברתית, ואם היו לכם ככה נקודות בתחילת העונה, כבר הייתם לוקחים אליפות. אז תזכור, אנחנו פשוט רוצים לקחת אליפות מתוקה השנה. נתנו לכם פור 8 נקודות. נתנו לכם מאמן שהרג אותנו. ועדיין אנחנו ווינרים, אנחנו מכבי, אתה יודע. אתה יודע איפה סופרים את הכסף, כן? נתנו לכם 8 נקודות, תקשיב, נתנו לכם 8 נקודות. בינתיים מכבי חיפה זה ביטקוין, אנחנו נדבר אחר כך, נראה לאיפה זה. דוגו, בלי קשר יצירתי למעלה, מכבי תל אביב לא תוכל להחזיק לאורך זמן. איך כל שיחה הולכת לכדורגל? חסר לנו כמה שחקנים כדי להרכיב, אבל אתם הרכבתם את ההרכב הטוב ביותר חיפה, עם השנה הכי טובה, ולמרות זאת, איך אומרים, אנחנו עם יד קשורה ועין עצומה, אנחנו נותנים לכם פייט. אנחנו מכבי, מי אתם בכלל? הזכרת לי איזה מאמן דני שעם היד הקשורה וראינו לאן זה הגיע. טוב, יעקב ברדוגו, תודה רבה לך על הדברים. תמיד מעניין לשמוע אותו דרור. תמיד טוב לסיים עם חיוך. אתה יודע, יש לנו כדורגל, זה כיף בקטע הזה. נזכרת בנילסן קצת, אני מבין, לא? וואו, הנילסן, תשמע. יכל לי לפגוש אותו ולשוחח איתו כאן כשהוא היה בארץ, בסדר, איש מעניין, איש טוב. תשמע, הוא הביא דברים, צריך להגיד, הוא הביא דברים בכדורגל, הוא הביא גם סוג של התנהלות, פחות הפוליטיקה. אנחנו נעשה כדורגל לקראת סוף התוכנית עם תום אברמסון שלנו, ואיתך כמובן, כשאתה פה זה לא יכול לא ללכת ביחד. חובה. ואני גם שם לב רגע לפני הפסקה רק, שעכשיו אני רק קולט במוניטור, אני מסתכל כאן בצד, לפעמים רואים אותי מסתכל על צידה, כי אנחנו רואים את עצמנו. מה קרה? אני שמתי בגדים, שמת הפוך? כן, תמות מראה שלך. תראה, אפור, שחור, שחור, אפור. כן. אני מקווה שזה לא מלמד על היום שמצפה לנו. טוב, זה לא, זה מינוס ומינוס זה פלוס. לגמרי. טוב, אז חברים, אנחנו נצא להפסקון קצרה עוד מעט בצלאל סמוטריץ' שאיתנו, נשמע מה הוא אומר על גפני ועל כל הדברים מסביב. עוד מעט. בוקר טוב ישראל, חזרנו, כותב לנו כאן אבנר אסרף, בוקר טוב ומוצלח, דש חם משוויץ המושלגת, ובקי עינת שצופה מניו יורק המושלגת, וכאן בישראל, טוב לנו, אנחנו מסתדרים גם בלי שלג, אבל בשלג יש בחרמון למי שרוצה, ונאמר בוקר טוב לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', בוקר טוב. בוקר טוב בועז. אז תשמע, אני, הערכות שלי כל הזמן שקודם כל חייבים מפלגה ציונית דתית, אני אומר את זה כל הזמן, וגם אני טוען שאם אתם לא נכנסים, אין בכל מקרה ממשלת 61, האפשרות היחידה, אם וכאשר, זה אם אתם בפנים. מה אתה חושב בעניין הזה? אני חושב שזה ברור, זה לא עניין של מה אני חושב, בעניין של עובדות. אז קודם כל העובדה היא שיש רק מפלגה אחת שמגדירה את עצמה, מפלגה דתית לאומית, לוקחת אחריות על הציבור הזה, עם הדרך שלו והערכים שלו והמפעלים הגדולים והנהדרים שלו והצרכים שלו. יש הרבה מאוד סרוגים שמפוזרים בהמון מפלגות אחרות, כולם טובים, כולם אנשים נהדרים ברמה האישית, אף אחד מהם לא יושב במפלגה שמכריזה על עצמה שהיא כזאת. ודבר נוסף, אף מפלגה לא מכריזה על עצמה שהיא הולכת לעשות הכל כדי לחתור להקים ממשלת ימין. לא מסודרת מסך ישן או ערפל, לא מפלרטטת עם כל מיני פנטזיות על ממשלה בראשות יאיר לפיד, העיקר להיפטר מנתניהו. אני חושב אגב, כולנו קיבלנו את התזכורת בלילה עם הדברים של שר החוץ האמריקאי שמתנער מהכרה האמריקאית ברמת הגולן. מי שחושב שאפשר לשים את כל הערכים בצד ולצאת להרפתקאות של ממשלות שמאל, לא ייתקל בלחץ אמריקאי רק בדקלרטיבית על רמת הגולן, אלא חס וחלילה גם על דברים הרבה יותר בעייתיים, כמו עקירת יישובים והקמת מדינה פלסטינית. אנחנו חייבים ממשלת ימין כדי לעמוד באתגרים האלה אל מול ממשל אמריקאי מורכב. אנחנו חייבים ממשלת ימין כדי לתקן את מערכת המשפט. יש 4 שופטים שנצטרך למנות, בשנה הבאה נרצה או לא נרצה, אנחנו צריכים לשנות את השיטה כדי שאפשר יהיה למנות שופטים שמרנים, ועוד ועוד ועוד. אז מי שמחפש מפלגה דתית לאומית עם ערכים, עם מחויבות,
מי שמחפש להקים ממשלת ימין חייב להצביע לנו, מי שיצביע למפלגות אחרות, עלול למצוא אחר כך את הקול שלו, יושב באיזושהי ממשלה עם לפיד, מרב מיכאלי, אולי אפילו ניצן הורוביץ ואחרים. בוקר טוב בצלאל. מה עמדתכם לגבי יהודה ושומרון? ידוע, אחלה. עמדתכם לגבי מערכת המשפט? ידוע. מה העמדות שלכם בנושא פנים? זאת אומרת, אם אני מדבר איתך עכשיו, נגיד, הנושאים כלכליים, דברים של עניינים יותר פנימיים של האזרח ביום-יום, מה אתם מציעים לציבור? קודם כל, אנחנו הולכים לפרסם, בעזרת השם, השבועות הקרובים, בסדרה של פרקים, תוכנית מאוד מאוד מסודרת, גם בחברה, גם בכלכלה, גם ברווחה. יש לנו בעיה ודברים מאוד מאוד ברורים, אגב, אני באופן אישי... אתה יכול לתת לנו קדימון? כן, אני אתן כיוון, אני רק ברשותך רוצה קצת להקשות על הדיכוטומיה הזאת של כאילו נושא פנים שמעניינים ונושאים שפחות מעניינים, זה סוג של איזה פריבילגיה כזאת. קח את מה שקורה בנגב בלא מעט שנים, אבל אתה יודע, בשבועות האחרונים זה מתכנס ככה לאבסורדים, כולל אותה פריצה הלילה לבסיס נבטים של חיל האוויר. עזוי לגמרי, עזוי. אנחנו כבר שנים אומרים שאין, תראה, ריבונות היא לא עניין תיאורטי, אם היא לא נאכפת היא לא קיימת, ובדרום, בנגב ומול הבדואים היא פשוט לא קיימת. זה מתחיל בבנייה לא חוקית, ובהימנעות מתשלומי מיסים, ובנהיגה פרועה, כי אין בין ואין ביין, וזה נמשך לפרוטקשן שמטיל את חיתתו. אתה שואל אם זה מעניין את האזרחים, תיסע לבאר שבע, תיסע לעומר, למיתר, לדימונה, ותראה איך אנשים... זה חיים בדברים שהתכוונתי שמעניין, ברור. בוודאי, חיים בפחד. עכשיו, אין, זה דבר שאפשר לפתור אותו יחסית בקלות רבה מאוד מאוד מאוד. יש תוכנית, יש פתרונות שאני כתבתי כשהייתי ברגבים להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, תוכנית שנותנת מענה כולל לכל היבטי החוק והמשפט באזור הזה. זה משהו שמדינת ישראל לא תיכנס אליו מהר, תושבי הדרום פשוט לא יוכלו לחיות חיים נורמליים במדינה מתוקנת שאמורה לתת להם ביטחון, אמורה לתת להם ביטחון כשהם עושים בכבישים, אמורה לתת להם ביטחון כשהם בונים בית או כשיש להם עסק, והם לא צריכים לשלם פרוטקשן לכנסיות של עבריינים. אלה סוגיות שחייבים, חייבים לטפל בהם. צריך לטפל בדמוגרפיה בגליל, וזה חשוב. עכשיו תראה, גם בכלכלה, אני חסיד גדול מאוד של הסרת חסמים, של פישוט בירוקרטיה. תראה, כשהייתי שר תחבורה בפחות מעשרה חודשים, הורדתי למעלה ממיליון ביקורים במשרדי הרישוי באמצעות דיגיטציה של כל התהליכים. טופס ירוק היום, כל בחור צעיר שהולך לעשות רישיון נהיגה יודע שהוא כבר לא צריך להגיע למשרד הרישוי, עושה את זה דרך האינטרנט, כולל את בדיקת העיניים, כולל את כל התהליכים האלה. הוצאנו חלק מאוד גדול מהפעולות החוצה. אני חושב שאפשר וצריך לאפשר לעסקים לפעול במדינת ישראל עם הרבה הרבה פחות בירוקרטיה ורגולציה של כיבוי אש, של רישוי עסקים אל מול הרשויות המקומיות. התהליכים היום ארוכים, מסורבלים, יקרים, כובלים את המשק ולא מאפשרים את הגמישות, את הטולרנטיות הנדרשת לעסקים במדינה מתוקנת, בוודאי לא להתחרות בשווקים ובמרחבים הרבה הרבה יותר נוחים, כמה שנקרא מדדי הדוינג ביזנס. פה בעיניי, בהקשר הכלכלי, צריך לעשות הרבה הרבה מאוד. תראה, שוב, בקשרי הקורונה, כולם מדברים על זה, צריך לא רק לדבר, אלא צריך לעשות. שוק העבודה הולך להשתנות מקצה לקצה. גם כשהקורונה תהיה מאחורינו, השוק לא יחזור להיות מה שהוא היה. הרבה מאוד דברים השתנו ברגלי החיים שלנו. יותר עבודה מהבית, פחות בנייני משרדים, לא מעט שירותים נלווים שאין להם ביקוש ולא יהיה להם ביקוש. צריך לייצר הסבות מקצועיות בהיקפים מאוד מאוד גדולים כדי לאפשר לאנשים להיכנס לשוק העבודה. יש דבר אחד שאסור לעשות, וזה לייצר סוג של אבטלה סמויה ולתת לאנשים להיכנס למקצועות לא טובים ולא יעילים, רק כדי שיהיה להם איך להתפרנס לכמה חודשים. צריך להסתכל על זה במבט הרבה הרבה יותר ארוך ורחוק, ובעניין הזה כל שקל שהמדינה תשקיע יחזור לנו עם ריבית והצמדה מאוד מאוד גבוהים בשנים הבאות. כן. אני רק חייב להגיד לך ככה בין השורות, סלין קרסנטי פרנקו כותבת כאן, אוהבת שסמוטריץ' מדבר, ויש לך כאן תגובות לא רעות בכלל. אפשר להוציא כותרת, הציונות הדתית ועד כלכלה ליברלית, נכון? תראה, הגישה הבסיסית שלי מדברת על כמה שיותר שוק חופשי, כי בסוף, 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 זה מה שמאפשר לכלכלה להתפתח, וכשכלכלה מתפתחת ברמת מקרו, אז כולם מרוויחים מזה, יחד עם זה, ואסור לזה לבוא בשום פנים באופן על חשבון רשת ביטחון וסולידריות חברתית בסיסית. אנחנו לא יכולים לחיות כאן כל אדם לעצמו, וברור שיש אנשים ויש תקופות מסוימות שבהם קשה, והמדינה צריכה להיות שם כדי לעזור. אז אני משנה את הכותרת, בעד כלכלה ניאו-ליברלית. הרגתם אותי בכלכלה, יש לנו מיליון דברים עוד קודם. כן, כלכלה, כלכלה. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת סמוטריץ', אתמול מדבר איתי חבר מרכז בבית היהודי,
שהצביע, הוא מספר לי את הסיפור הבא, אומר שלפני, אני מניח שאתה מכיר ואחרים מכירים, אני לא הכרתי, אומר שלפני שחגית משה הלכה לעשות את ההסכם הזה איתך או עם בנט, היא ביקשה מחברי המרכז אישור לכך, אבל לא סיפרה לה, כך הוא טוען, על כך שהיא מנהלת שיח עם בנט, והיא דיברה, אני לא יודעת איזה הסכם אני אעשה עם סמוטריץ', אבל תתנו לי את הכוח לעשות. הוא טוען שגם להסכם עם בנט יש לא מעט, כך הוא אומר, חברי מרכז שמתנגדים לו, מתנגדים להסכם הזה גם היום, והם עד לרגע זה, כך הוא טוען, ביקשנו תוצאות של אותה הצבעה, ולא קיבלנו עד היום, אנחנו לא יודעים בכלל מה היה שם. אתה גם מכיר את הסיפור הזה שיש חברי מרכז חצויים? אני באמת לא רוצה לעסוק בזה. אני פוליטיקה, אתה יודע, אנשים רוצים לדעת למי להצביע. אני אסביר, אני רוצה לומר, אני רציתי מאוד תוצאה אחרת. התאמצתי שבועיים בו, אז עזבתי, צריך לזכור, אני לפני חודש במשהו יצאתי לדרך, והייתי בתוך איזה מומנטום, ותכננתי להרכיב רשימה ולייצר קמפיין, עשיתי הולד, עצרתי את הכל ושילמתי על זה מחירים כבדים מאוד, כדי לתת את ההזדמנות לחגית לנצח בבית היהודי, ואחר כך לבוא ולייצר אחדות אמיתית ושותפות אמיתית, שהמטרה הראשונה שלה היא להצליח בבחירות, ואחר כך גם לשרת את הציונות הדתית ולשאת את ערכיה. התאמצתי על זה באמת, באמת, עד הרגע האחרון. אני מאוד מאוד מצטער על התוצאה. כן, אבל היא טענה של שותפות זה לא למחוק את הבית היהודי, והיא טוענת שאתה לא הסכמת את זה. אבל לא רציתי למחוק. לא, ממש לא. לא רציתי למחוק. במשך שבועיים ניהלנו מסע ומתן ביום ראשון שעבר, הגענו להבנות עם זבולון אורלב, שאגב, מי שלא יודע, הוא הפטרון הפוליטי כבר הרבה מאוד שנים של חגית בירושלים, הוא מונה על ידה לנהל את המסע ומתן, אפשר לומר עליו הרבה מאוד דברים, הוא לא איש שלי, והוא בוודאי לא איש שלא מבין בפוליטיקה. יש הבית היהודי ומבדל מזה שנים רבות. לא, הוא גם מבין בפוליטיקה הרבה יותר ממני, ואם הוא לא התגבש הסכם טוב, שהיה מצד אחד מביא בשורה גדולה של אחדות, כן, עם תהליך מזוג מאוד ברור, מאוד אמיתי, לא פיקטיבי, שבסופו של יום מביא לאחדות בין שתי המפלגות, לא מבטא, לא מוחק, לא בולה, חס וחלילה, את אף אחת מן המפלגות, אבל כן מייצר משהו שלישי חדש, משותף לכולם. טוב, אין הצדקה לשתי מפלגות. ההסכם עם זבולון, באמת, יצר איזה יחס כמעט שוויוני בין שתי המפלגות בייצוג ברשימה, למרות שהמשקל הפוליטי של כל אחת... אבל אני מסכים איתך שזה כבר היסטוריה, וזה באמת... ולכן אני רק אומר שאני עשיתי כל שביכולתי, ואני מאוד מצטער על התוצאה, ואני אומר לאנשי הבית היהודי, אתם רצויים, אנחנו באמת רוצים אתכם ואוהבים אתכם, ורוצים להיות הבית שלכם, ורוצים גם לתת לכם שותפות מלאה. אני התחייבתי לתהליכים דמוקרטיים של מפקד ושל פריימריז, בעניין הזה אני כאילו לוקח את מפלגת הבוטיק שלי, ונותן אותה לציבור. אני כמובן מוותר על השליטה בה, ומוותר על הרבה מאוד פריבילגיות שיש לי. אני רוצה להפוך אותה למפלגה מאוחדת שמכילה את כולם, שמשתפת את כולם בתוך התהליך. אני מבין את הכאב. אני גם לכן, בועז, לא נכנס למה שאתה שאלת קודם, אני לא רוצה להתנצח, אני לא רוצה לריב, אני לא רוצה לדבר סערה באף אחד. טוב, גם מבחינתי זו כבר היסטוריה, זה באמת כבר נעשה. אגב, אני אומר לך יותר מזה, גם לחגית יש לי הערכה עצומה. חגית עשתה דברים נהדרים בירושלים, היא תמשיך לעשות כסגנית ראש עיר. הערכתי אותה לפני, אני מעריך אותה עכשיו. שוב, אני מצר על התוצאה, ואין מה לעשות לפעמים בפוליטיקה, ובפרות עירוניות. בועז, יש את השאלה שהכי מעניינת, רגע, סליחה רגע בצלאל, השאלה שהכי מעניינת את הצופים שלנו לדעתי, לאיזה שר בן גביר מיועד? אתה כבר הגעת לשרים. זה מעניין את בגץ, זה עוד מנדט. אנחנו לא מחלקים את אור הדוב, עוד לפני שיש לנו חץ וקשת לצוד אותו, לא יודע גם איזה תיק עוד. אני רוצה, אני כן אומר לך שהדבר הכי פחות חשוב, ואיזה פיקים בדיוק כל אחד מאיתנו מקבל. מה שחשוב קודם כל זה שהימין יצליח סוף סוף אחרי שנתיים של בלגן גדול מאוד, של מחירים מאוד מאוד כבדים של הברדק הפוליטי הזה, שסוף סוף אחרי שנתיים נצליח להביא לידי ביטוי את הרוב האמיתי שיש בציבור הימין, גם בכנסת, שיהיו לנו 61 מנדטים ויותר מזה, שתקום סוף סוף ממשלה הומוגנית עם מכנה משותף. בוא נגיד שאם אתם כף המאזניים, אם אתם אלה שקובעים אם זה יהיה 61 או לא, אז באמת לא משנה איזה תיקים יהיו, כי... על פי המגמה הזאת, אם הם עוברים, יש ממשלת ימין, אפילו יותר מ-61, על פי המגמות האלה. קודם כל חייבים לעבור בשביל לדבר על זה. זו חייבת להיות השאיפה, ולכן אני אומר חד משמעית, מי שרוצה ממשלת ימין, חייב להצביע לנו. זה נכון אגב לאנשים שבאופן טבעי מצביעים לנו, אנשי ציונות דתית. זה נכון אפילו לאנשי ליכוד, שרוצים את הליכוד בשלטון ומבינים שצריך אותנו. ונכון לחרדים שרוצים ממשלה שגם החרדים... מה, אז גפני מפחד, מחרדים שיצביעו לכם ומדבר על פסקת ההתגברות? אני לא חושב שהוא מפחד. אני לא חושב שהוא מפחד. גפני רוצה להיות בקואליציה, ויודע מצוין שמשל זה הוא גם צריך אותנו. ולכן אני חושב שגם הוא ישמח מאוד שאנחנו נצליח. ולא אמור להצטער על זה בסוף. אז האמירה שלו מה, זה הכל כל יעקב ועדיים? תשמע, אתה
אתה יודע, אני לא, אני עניין סתם להקות לנשים, אבל גפני היו כל כך הרבה הזדמנויות, הרי אפילו עכשיו, כשאני העליתי את ההצעות שלי להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת הכשלים וניגודי העניינים בתוך מערכת המשפט, גפני יכול היה להצביע בעד, אין אף סעיף בהסכם הקואליציוני שהוא חתום עליו עם כחול לבן שלא מאפשר לו, והם לא עשו את זה פעם אחר פעם אחר פעם, הם הפילו את כל ההצעות שלי, כולל אגב פסקת התגברות, אתמול הוא היה חכם גדול אמר שהוא לא ייכנס לממשלה בלי זה, איפה היית בממשלה הזאת, איפה היית בכנסת ה-20, שאנחנו הגשנו את זה, ככה הוא בלם את זה, וגפני ישב על הגדיר. אז אני לא חושב שזה אמין, אין מפלגה שמחויבת לתיקונים במערכת המשפט יותר מאיתנו, בלב האג'נדה, אני באופן אישי עסוק בזה הרבה מאוד שנים, שמחה רוטמן, שנמצא אצלנו עכשיו בנבחרת, שחקן רכש נהדר, שהקים את התנועה למשילות ודמוקרטיה, אחד האנשים שהכי מזוהים עם הצורך, איך אומרים, להוציא את נבחרת בגץ על האופוזיציה ולהקים קואליציה אמיתית שתהיה שייכת לעם ותחזיר את הריבונות במדינה לעם. נדמה לי שאין מפלגה שמזוהה את זה. בצלאל, לבכם במקום הנכון, לאף אחד אין ספק בעניין הזה, אבל בין הלב לבין המעשים יש הבדל עצום. כמו שאמרת על גפני, ואתה צודק, אם יש לי איזושהי אכזבה פה אז מהחרדים, אכזבה הכי ענקית שלי מהחרדים, זה בעניין הזה של מערכת המשפט, החרדים כשהם רוצים משהו הם יודעים לעשות אותו עד הסוף. אבל השאלה שלי, נניח שאתם מאחל לכם הצלחה, באמת 5-6 מנדטים, זה כנראה הסדר גודל, אתם לא יכולים להשיג יותר מזה. איך אתם מבטיחים שאכן אותם דברים יתקיימו? כי אנחנו יודעים שבקווי היסוד של הממשלה, כשמפלגה יש לה משקל, היא יכולה להטיל את הווטו הזה, כמו שכחלון נטיל וטו, או חרדים מטילים על וטו כזה או אחר, או תפקידים מסוימים, ועדת הכספים, משרד הפנים. איך אתם יכולים, נניח, לצופים שלנו, שנדע שאתם תבואו ואתם אלה שתיתנו את המשקל הזה, בהיבט הזה של מערכת המשפט? אני רוצה דרור בשבילך רק לומר איזה משפט אחד של הקדמה כדי לענות לך. כשנכנסתי לפוליטיקה, אז אבא שלי אמר לי, תשמע, פוליטיקה זה מקום של מאבקי כוח, כן? יש כוח פוליטי ומשתמשים בו, אבל צריך לזכור שאתה יכול להפעיל את הכוח הפוליטי כשזה מוצדק. כשזה מוצדק, אז זה לגיטימי לחלוטין להפעיל כוח פוליטי. אני חושב שהתהליך החיובי שקרה בשנים האחרונות בהקשר של מערכת המשפט זה שבימין יש היום קונצנזוס, מקצה לקצה. כשאתה מסתכל היום על המפלגות שהולכות בעזרת השם להרכיב את הממשלה הבאה, הליכוד, מפלגות החרדיות, הציונות הדתית, אפילו ימינה, יש שם קונצנזוס מקצה לקצה על כמעט על כל השינויים שצריך לבצע במערכת, גם על פסקת ההתגברות ועל השינוי השיטה של בחירת השופטים ועל ביטול עילת הסבירות ועל החזרת המגבלות על זכות העמידה ועל חוק היועמ"שים ועוד ועוד ועוד, פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. יש על זה הסכמות, מה שאגב לא היה במודעות, תשמע, כשאנחנו הקמנו את רגבים והתחלנו לחשוף את קלונה של מערכת המשפט במדינת ישראל, היינו איזה קול קורא במדבר, לקח כל כך הרבה שנים עד שאנשים נפל להם האסימון להבין את הדומיננטיות של מערכת המשפט בתהליכי קבלת ההחלטות, את האג'נדה הפרוגרסיבית שהשתלטה עליה. היום זה נמצא שם, וברגע שזה נמצא שם, יש לי את כל הלגיטימציה להפעיל את הכוח. וממשלה שתהיה תלויה בנו לא תוכל לתפקד בלעדינו, אנחנו נשתמש במנופים האלה, כמו שאמרת. אנחנו נפיל את כל כובד המשקל שלנו, כולל אם צריך לאיים ולהפיל את הממשלה, כי באמת ממשלה שלא עושה את זה, בעיניי לא ממשלת ימין. מה שהופך ממשלה לימנית זה לא הכותרת שהיא כותבת לעצמה למעלה, אלא מה באמת המדיניות זה מה שהיא עושה בפועל. והתוכנית שלי לפחות זה לדרוש את כל התיקונים במערכת המשפט במהלך 100 הימים הראשונים. אני אמרתי שאני אולי אפילו מבקש לא להתמנות לשר ב-100 הימים הראשונים, אלא לעמוד בראש ועדת חוקה, חוק ומשפט של הכנסת, להוביל בעצמי את כל תהליכי החקיקה האלה של, של, של הרפורמות האלה, לסיים את המהלך הזה בתוך 100 ימים, 3-4 חודשים, ואז ללכת ולהתמנות לשר. אני חושב שיש, כמו שאמרתי, הבנה, ציפייה, אפילו דחישה אצל כל הבוחרים של כל המפלגות שהזכרתי עכשיו, אני מקווה יהיו שותפות בממשלה בתיקונים האלה. בצלאל, הכל מוסכם. בצלאל, הכל מוסכם. סליחה שאני קוטע אותך. אני רק רוצה פה הבטחה לצופים שלנו, כי הם כנראה מצביעים פוטנציאליים שלך, שאם אתם נכנסים לממשלה, בקווי היסוד אתם מכניסים רפורמה במערכת המשפט וחוק עמותות. כל עמותות השמאל שהן ממומנות. אם אתה מוכן להבטיח פה, יש לנו כותרת. רגע, קודם כל אני בוודאי מבטיח. אני גם מבטיח לא להיכנס לממשלה שלא תתחייב לזה. רגע, אבל אני אומר לך יותר מזה. אני לא רוצה רק להבטיח את זה. אני רוצה לוודא שזה יתממש. אני כן אמר לך, אני אדרוש את זה בתוך 100 ימים ראשונים וכתנאי לדברים אחרים. לפני שהממשלה תתעסק בהמון סוגיות אחרות חשובות, היא תתעסק בזה. בהסכם הקואליציוני, בצלאל. לא יהיה סוג של קווי יסוד. אני רק אומר לכם שהסכם קואליציוני וקווי יסוד זה משהו שאפשר לחתום עליו ולא חייבים לקיים אותו. אנחנו נדרוש ונחזיק ערבויות לוודא שזה לא רק כתוב בהסכם הקואליציוני, אלא זה גם ממומש, וזה ממומש בימיה הראשונים של הממשלה, כי זה תנאי. בוא נסכם בצלאל, שאם תקום ממשלת 61, שאלות מיותרות, זה ברור שכולם הולכים לשם, זה פעם ראשונה שתהיה ממשלת ימין על מלא.
מה שנקרא, אין כחלונים, אין דברים כאלה, אני פחות מודאג, והסכמים צריך לומר, בצלאל יודע את זה טוב ממני, אין להם שום התכנות משפטית, זה טוב על הנייר ובזה נגמר הסיפור. אז טוב, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', מודה לך על השיחה הזאת, ובתקווה שנראה כאן ממשלה בריאה וממשלה שעובדת למען רוב העם שבחר בה. זה מה שחשוב. תודה רבה לך. כפי שאתה אמרת נכון, זה לא יקרה בלי הציונות הדתית, ולכן אני מקווה שבעזרת השם. אנחנו רוצים את בן גביר שר תרבות, לא לשכוח. כל שנייה אתה רוצה אותו שר אחר, שיכנסו קודם. טוב, תודה רבה. תודה, יום טוב לכולם. יום טוב, יום טוב, ולפני הפסקה רק אני חייב לקרוא כאן, ראיתי רונית צדוק כותבת בועז, תדבר בבקשה ליאיר גולן שאמר שצריך לשתף פעולה עם בית הדין באג, רק לחשוב שהוא היה אמור להיות רמטכ"ל, מצמרר אותי. אני לא מדבר... זמן השידור בועז. אני לא מדבר על קוקו. טוב, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו כאן לתוכנית הבוקר שלנו בערוץ 20, מצטרף אלינו אלי ציפורי, בוקר טוב אלי. בוקר טוב אלי. אליהו ציפורי, בוקר כן, טוב. כן, שומע. או, עכשיו שומעים. חשבתי שגם אותך הפרקליטות עשתה איזה תרגיל, בן צור כזה, ושאסור לך לדבר איתנו. נסע לי נעול. לא יאמן, מה אתה אומר? תגיד, זה כבר, איך כתבתי, צייצתי בטוויטר, שירת הברבור, זה כבר אין פה הרבה מה לעשות, אז הם מנסים להנשים את גופת תיק 4000. והם ימשיכו להנשים אותה, כי כתב האישום לא יבוטל, אני מסופק עם חלק מהראיות בכלל יבוטלו. אבל כן, ליעד בן ארי שוב ושוב ושוב, והפרקליטות כולה איתה, נחשפים בערוותם. כל סיפור האישורים אתמול היא הודתה, לא בפעם הראשונה דרך אגב, שאין אישורים מסודרים בתיק 4000, יש איזה מקבץ של אישורים למפרע של היועץ המשפטי לממשלה, דרך אגב זה אישורים חלקם למפרע וחלקם בכלל היא לקחה אותם צד אחד קדימה, לקחה אישור... חלקם היו נבואים, נבואה, שהוא יגיד בהמשך, נכון? כבר עשו לפני. נכון, היא גם לקחה אותם צד אחד קדימה, כלומר היועץ מנדלבליט אישר צד מסוים של חקירה, היא לקחה אותו לנחקרים נוספים, לצווי חיפוש, לחדירה לטלפונים וכדומה. כלומר, עשתה ככל העולה על רוחה. וגם הסיפור בועז עם מילצ'ן, הספין הזה עם מילצ'ן, והמכתב האלים שהיא שלחה פתאום ביום חמישי והדליפה לבועז בן צור, זה מעיד על הלחץ ועל עיבוד ההשתנות שלו, ניסתה לאיים עליו ולהלך עליו אימים בחקירת משטרה, אבל הוא ענה להם יפה מאוד. כל זה מעיד על לחץ ועיבוד השתנות, ולא פלא. היא עצה לה דרך במשפט בתיק 4000, היא מיירה מאוד, בצורה מרושלת מאוד, לא תפרה אפילו את התיק כמו שצריך, זה ניכר מאוד. בית המשפט לא יפסול את ה... לא יבטל כתב אישום, אבל ככה היא לא תוכל אומר, להמשיך אבל... לאורך זמן. ככה היא לא תוכל אלי, להמשיך לאורך זמן. אתה אומר שבית המשפט, אמרת את זה גם בתחילת דבריך, לא יפסול ראיות. בוא נעשה קצת סדר, יש בכלל ראיות? ראיות למה? אין כל הסיפור שתיק 4000 הוא תיאור, אני קורא לזה סיפור אלף לילה ולילה, זה מין צירוף נסיבות שהפרקליטות הפכה אותם לעניין פלילי. אין בהטבות ואין בסיקור רועד, בעיינות חריגה, פתיחת דלת, כל הביטויים שהם כל הזמן ממציאים. אין להם שום ראיות. יש להם ראיות, כפי שהם רואים את עצמם, בהתערבויות, שורה של התערבויות, שגם הם לא ראיות, כי נתניהו לא קשור אליהם, ואם קשור אליהם זה בצורה מאוד מאוד עקיפה, ובצורה ישירה זה בסך הכל 10 פניות, שזה בדיחה עבור ראש הממשלה לפנות לכלי תקשורת 10 פעמים במהלך 4 שנים. אין ראיות, אין אקדח מעשן, אין ראיית זהב, אין כלום. יש סיפור שנתפר, סיפור פלילי שנתפר על ידי ליעד בן ארי כדי לנסות להשפיע על מהלך הבחירות הקודמות. דרך אגב, גם עכשיו היא מנסה להשפיע על מהלך הבחירות,
למהר ולמהר ולהקדים כמה שיותר את שלב ההוכחות, כי היא רוצה שהעדים של וואלה וראש המילן מישוע יעלו ויגידו עד כמה נתניהו יתערב או דובריו יתערבו וכמה הוא נאלץ לשנות כותרות וכדומה. זו הייתה המטרה של המחתחילה, גם המטרה הזאת לא, כנראה לא תושג, לפי כל הסימנים השלב ההוכחות לא יתחיל לפני הבחירות אלא רק לאחר הבחירות, אנחנו מחכים להחלטה. אבל בועז, זה כבר לא משפיע, ניסו להשפיע אלי, סליחה אלף, רגע כן. אלי, תראה, אנחנו אומרים פה שיש המון כשלים בתיק הזה, זה החל מאישורי פתיחת חקירה, המשך בראיות ועוד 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 דברים שאנחנו נתקלים בהם, תיקון כתב האישום וכל הדברים האלה. אבל בשורה התחתונה, הכלבים נובחים, השיירה עוברת, מתנהל משפט, אנחנו לא יודעים מה יקרה במשפט. אני אישית חושב שכל הביקורת הזאת של השופטת זה ככה לרקח את המכה לקראת המכה שהולכת להגיע. זאת אומרת, אז מה אנחנו בעצם אומרים פה? אנחנו אומרים, תקשיב, יש פה כשלים, אבל למרות זאת יש משפט ויש הכול. אז מה הוא הילוך חכמים בתקנתם? כן, אתה צודק, תראה, אתה צודק בהחלט. אני גם, יש כאלה שאומרים, תקשיבו, זה הצגת תיאטרון. השופטים עושים נו-נו-נו לפרקליטות כדי להפשיב מרית עין. הצגה שלא אסור עליה חזרות, אלי, זה הצגה עם מלא חורים, הצגה לא טובה. כן, אבל זה ממשיך, בוא, זה ממשיך. אבל יש עניין של מסה קריטית, זה לא ישפיע עכשיו, זה בהחלט צריך וחייב להשפיע לאורך המשפט ובעיקר בסיום המשפט, כי בלתי אפשרי שמערכת כמו הפרקליטות תגיש כתב אישום כל כך מחורר, כל כך תקדימי, ולאורך כל המשפט יהיו הערות של השופטים, גם אם זה למרית עין, ובסופו של דבר לא תהיה תוצאה. אתה שואל אותי אם יהיה משפט הוגן ומשפט צדק לנתניהו? לא יהיה. אנחנו עדיין במרחב של אותה עבירה, לבד מהשוחד שלדעתי ירד בסופו של דבר, אנחנו במרחב של העבירה הכללית האמורפית הזאת של מרמה והפרת אמונים, שיש מספיק מרחב לשופטים כדי להאשים את נתניהו. העיקר לסנדל אותו, כן. עוד חזון למועד, אנחנו, תראו, זה רק קצה הקרחון. אבל אתה מדבר אלי על ההצגה, ליאת בן ארי לא הייתה אפילו בחזרות להצגה, הלכה לטייל בעולם. הכל היה נראה מההתחלה, כמו שאתה אומר, גם הכפירה הזאת לא ידעו לעשות אותה כמו שצריך, בדיוק. תראו, אני אגיד לכם משהו, יש תיק מקביל, תיק בזק רשות נראות, הוא נפרד מתיק 4000. חקירת משטרה התחילה שם 7 חודשים לפני תיק 4000. כתב האישום הוגש למעלה משנה אחרי הרגשת כתב האישום בתיק 4000. המשפט למעשה עוד לא החל, הוא יתחיל אחרי החגים, ובמקרה של משפט בתיק 4000 הוא מתנהל כבר ממאי. זאת אומרת שעצה לה הדרך בנושא נתניהו מאוד, זה ברור, זה שקוף וזה ברור גם למה. שיקולים פוליטיים כדי לנסות להדיח. לא הצליח לה. לא הצליח לה. חשבו שנתניהו יישבר עוד לפני, ילך לעסקת טיעון ויודח כראש. לא הצליח לה, זה לא יצליח לה. עכשיו אנחנו מתחילה ההצגה בבית משפט. ההצגה הזאת תהיה מאוד מאוד, מאוד מביכה לליאת בן ארי. תחשבו שאנחנו עוד לפני העדים. ומה שיהיה בחקירות הנגדיות בניר חפץ, בשלמה פילבר, באילן ישוע, שזה העדים המרכזיים, תהיה שם דרמה. אלי, אם חוק okay. יסוד שמדבר, חוק יסוד הממשלה, שמדבר שאי אפשר לפתוח בחקירה נגד ראש ממשלה, ללא אישור בכתב של היועץ המשפטי לממשלה, אם הוא לא עילה כדי לבטל או לנקוט בצד יותר משמעותי, מה כבר יש? זאת אומרת, חוק יסוד כבר לא רלוונטי, אז מה, על מה אנחנו מדברים בכלל? איזה חוקי משחק? טוב, אנחנו מדברים על חוק יסוד, וזה נכון שצריך להיות אישורים מסודרים, אבל אני מניח שהנימוק יהיה אותו נימוק שהם נותנים, יש אינדיקציות, מילה חדשה שלהם, יש אינדיקציות לאישורים, יש מקבט של אישורים שהראה שהיועץ אישר כל שלב, אבל אין מכתב מסוים שהוא אישר בחקירה. גם צריך להבין, זה מעבר לחוק יסוד. מה שקרה פה, שהפרקליטות לפני פתיחת החקירה הרשמית בתיק 4000, עוד לפני פתיחת חקירה שאין מכתב כזה
יש תאריך, אבל אין מכתב רשמי כזה, ניהלה שורה של פעולות הרבה לפני פתיחת החקירה הרשמית. זה כבר מעיד, ואנחנו מדברים על פישינג בטינק 1000 ו-2000, וגם במיוחד ב-4000, צד מחשבות, הפרקליטות הפכה את, את נתניהו, את ראש הממשלת ישראל, ליד, ובני משפחתו דרך אגב, ליד מודיעין עם מספר אחד וניכר. פשוט שנים של חיפוש על כל בלד של רכילות בשמועה, הבאת עיתונאים כמו בן כספית לעדות במשטרה, שיתוף פעולה עם התקשורת, עם עיתונאים שלקרורה קוראים לעצמם בכירים, רק כדי להפיל ראש הממשלה. זה ניכר. זה ניכר בין העדויות, איך מכניסים מילים כן. לכל עדי המדינה, בסחיטת עדים וכדומה. הסיפור הזה ילך, זה רק קצה הקרחון, אני אומר, כל העניין האישורים זה רק קצה הקרחון, הוא ילך ויחשף במהלך המשפט, אבל המשפט עצמו יתנהל, צריך להבין את זה. המשפט עצמו יתנהל, וגם, איך אומרים, לא מזיק לבחירות. ממש לא, אנשים חושבים שהפסטיבל אתמול, אתה יודע, היה יזיק, חשבו שהנה בא נתניהו, כמה דקות זה יזיק. להפך, רק הדיון חיזק אותו, כל הקשיים של ליאת בן ארי, ודרך אגב, אותו ספין עם מילצ'ן, אני לא יודע אם שמתם לב, בערב, שנו שוב פעם את סדר העדים כדי להכניס את מילצ'ן ראשון, כי נתניהו מנהל איתו שיחות וכדומה. עוד לחץ, רואים את הלחץ, או שוב פעם לשנות את סדר העדים. כן, שוב לחץ לשנות, אלי ציפורי. קרקס, פרטאץ' וקרקס. לגמרי. תודה רבה לך על הדברים האלה, ציפורי, פרשננו, והמשך יום שקט. אנחנו, חברים, נצא להפסקה, מבזק, ונשוב לשעה השנייה כאן, בבוקר טוב ישראל. בוקר טוב ישראל, חזרנו בפתח השעה השנייה, אנחנו רוצים לומר בוקר טוב לדוקטור מיכאל בן ארי, דידי, לשעבר חבר כנסת, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב בועז, בוקר טוב דרור. בוקר טוב. אז תשמע, אנחנו רוצים כאן לספר סיפור מקומם, מטריד, שצופנו לא מכירים, אנחנו מספרים אותו כאן לראשונה. לגמרי. כן, לגמרי. הסיפור הוא כזה, בעצם עוצמה יהודית מתחברים הרי עם סמוטריץ', עם הציונות הדתית, רצים יחד, ואז יש כאלה שחוששים שמיכאל בן ארי, כנראה מנדלבליט כנראה חושש שמיכאל בן ארי שוב ירצה להתמודד, למרות שכבר פסלנו אותו בעבר, ואז מה קורה? בוא תספר לצופים שלנו. בוא נעשה קצת סדר. כשאני נפסלתי, יותר מדויק, שמנדלבליט ביקש לפסול אותי בוועדת הבחירות, ועדת הבחירות דרכה אותו מכל המדרגות, ובעצם דחתה את המלצת הפסילה. חצי שעה לאחר מכן, הנוכל הזה הוציא הודעה לתקשורת שהוא פותח נגדי בחקירה כדי להסתיר את המשפט העליון. בית המשפט העליון הוא בא עם ערימה של שקרים, והם פסלו אותי, אגב, בערימה של שקרים. אני מחכה ומסתוקק להתמודד מולם ולשאול אותם איפה לדוגמה אני קראתי לערבים כלבים. אין כזה דבר, זה מה שהשמאלנים חושבים אולי על ערבים. אני מכבד את הערבים, אני מעולם לא מדבר עליהם בשפה כזאת. עכשיו באה התנועה הרפורמית, שאלה אותו, למה אתה לא מגיש כתב אישום? גרר רגליים, גרר רגליים, גרר רגליים. לפני כמעט שנה הוא אמר טוב טוב, ולפני חצי שנה הוא כבר לא הייתה לו ברירה, אז הוא שלח נגדי לפתוח בחקירה. הזמנתי לחקירה, מיד באתי, מיד באתי. 7 שעות חקירה, אח שלי, 7 שעות. הקריאו לי טוקבקים, הקריאו לי ציוטים בטוויטר. תאמין לי, ג'ורג' אורוול היה מתגלגל מצחוק, אומר, לא דמיינתי. לא דמיינתי שאפשר ככה לסתום פיות במדינת ישראל, במדינה כביכול דמוקרטית. פשוט לא יאומן. טוב, לאחר מכן, הוא בא לבית משפט, אומר, פתחתי בחקירה. הוא אומר, למה אתה לא מגיש כתב אישום? אז הוא אומר, רגע, זה לא גזענות, זה אני צריך זמן, וכו'. אבל הם אמרו לי אז, אמרתי, יש לכם את כל הזמן. מה שאתם רוצים. אמרו לי, הסתיימה החקירה. הם הקריאו לי קלסר שלם של טוקבקים, 7 שעות. עכשיו, 3-4 שעות, 5 שעות לפני שמגישים תרשימות, מתקשרים אליי, אנחנו מזמנים אותך לחקירה. הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. הם חששו שאני אהיה ברשימה, ואז כשהוא יבוא לפסול אותי, אני שואל, רגע, אדוני, למה לא אגשת את הרישום אם אני כזה יש לך נגדי מסה קריטית? איפה כתב האישום? אז הוא יגיד, אנחנו באמצע חקירה, באמצע חקירה. הרי כבר הקריאו את כל הטוקבקים, אלא מה?
שהם כל יום עושים עוד ציוצים. נגיד, הרב כהנא צדק, שאני מצייץ כל יומיים, כן, הרב כהנא צדק, אני אומר לך את זה פה בשידור, הרב כהנא צדק. מה הבעיה עם זה? מה הבעיה עם זה? ואני אגב רוצה לדרוש ממנו, ממנדלבליט וחבורתו, אולי ייתנו לנו רשימה איזה מילים מותר לנו להגיד, אולי ייתנו לנו רשימה איזה משפטים מותר להגיד, איזה משפטים אסור להגיד. פשוט לא יאומן באיזה מדינה. הבחור פשוט מוכל ברמות על, אבל אני כבר משתוקק, אני אומר לך, אני כבר משתוקק לעמוד לפני בית משפט, אני, הפעם אני, מה שנקרא, אני אשיב להם גמולם בראשם, ואני אוכיח להם שכל מה שאני אומר, הערבים אומרים בעצמם, אין דו-קיום איתם? הערבים אומרים בעצמם, אין דו-קיום איתנו, אנחנו ערביי הפנים, אנחנו פלסטינים, אנחנו עם עזה, זה מה שהם אומרים. אז מה, אתה בא אליי שאני גזען? זה מה שהם אומרים, אני רק מצטט את אבו שחאדה, אני רק מצטט את מוחמד ברכה, אני רק מצטט את מסמכי החזון, הדור הזקוף, וכל הדברים האלה. אתה בא לפסול אותי? לכן הוא לא רוצה... דוקטור בן ארי, דוקטור בן ארי, רק רגע, אני רוצה להבין משהו, וגם הצופים אני מניח רוצים להבין. נניח ונפתחה נגדך חקירה, נניח ואכן אמרת את מה שמיוחס לך. זה מונע ממך להעמיד את עצמך לבחור, לבחירה? הרי הזכות לבחור ולהיבחר היא זכות דמוקרטית של כל אזרח, גם אם הוא מועמד ל... לא כל אזרח, אזרח יהודי זה סיפור אחר. לא, החקירה לא מונעת ממך להתמודד. אם אתה אחמד טיבי ואתה עובר על סעיף 7א בגאון, אומר אני לא ציוני, מי שלא ציוני הוא אנטי ציוני, מי שלא ציוני, אף אחד לא מתקשב לך להיות ציוני. האם אתה מכיר בזה שהמדינה היא מדינה יהודית ודמוקרטית? זו השאלה שנשאלת. והוא בבית משפט מלגלק להם בפרצוף ואומר אני לא ציוני. או העורך דין שלו, ג'בארין, אומר מרשי לא ציוני, אפילו לא עונה. הוא אפילו לא עונה, בז להם והם מכשירים אותו. ביטי ביזבק. והסתה של עופר כסיף, הסתה לפגוע בזמן שפסלו אותי, שני בנים שלי שירתו בצבא, שני בנים שלי, שני בנים שלי, והוא אומר, לגיטימי לפגוע בחיילי צה"ל, הוא כשר. והחבורה הזאת מאשימים אותי על הסתה לאלימות. בכל הקשקושים שהם קשקשו לי, אין מקום אחד שבו אני מסית לאלימות. אגב, לא, אבל גם אם הוא אשמת, דוקטור בן ארי, גם אם הוא אשמת, לא הורשעת, זה לא שהיה איזשהו משפט והורשעת. הוא אשמת, אתה עדיין זכאי כי חפותך עומדת לך, חזקת החפות, אתה יכול להעמיד את עצמך לבחירה, מה הסתירה פה? כן, הייתי איתך 7 שנות קלון, ויש פה כל מיני קשקושים אחרים, אבל... לא, אבל הקלון זה אחרי שהורשעת, לא לפני. נכון, בשלב החקירה זה לא שייך. הוא רוצה לומר, הוא יבוא לבית משפט ויגיד מה שאמרתי לפני שנתיים, תקף, אין לו בכלל, הם לא היו מעמידים אותי בכלל, לא היו נותנים בכלל עמד לפני בבית משפט. בית משפט אומר, אין בכלל דיון, אתה פסול ועומד, זה מה שהם אומרים, הם לא רוצים להתעמת. לדוגמה, אסתר חיות כתבה בנימוקים שאני אמרתי שהערבים כלבים, הם צריכים כזאת אמירה, כי זו אמירה גזענית, אבל אין כזה דבר, אין כזה דבר, אני הייתי בא לשאול אותה, גברת חיות, תראי לי בבקשה, איכן אני אמרתי ערבים כלבים, תראי לי בבקשה, אילו הייתה מוצאת, וכן הם לא רוצים לעמוד מולי, זה הזוי שאין מישהו מעל זה שיכול לבקר ולתקוף את מערכת המשפט שהיא עושה מה שבא לה, ואתה יודע מה החלום שלי, שזה לא יקרה, אבל החלום שלי שתקום כאן ממשלת 61 ותבוא הציונות הדתית ותגיד אנחנו מממנים מבחוץ את מיכאל בן ארי לשר, ואת זה הם לא יכולים למנוע, לוואי וזה היה קורה, אבל זה חלום רטוב שלא יקרה על הראש שלהם. אני אגיד לך את האמת, מיכאל בן ארי הוא מה זה לא נושא, זה לא עניין. הוא נושא, בוודאי שהוא נושא, הרעיון הוא נושא. זה לא הנושא, ברוך השם, יש לנו נציג מצוין בשם עורך הדין איתמר בן גביר, ואני חושב שכולנו סומכים עליו שיעשה עבודה מצוינת בעזרת השם כשהוא יהיה בכנסת, אולי אפילו יושב ליד שולחן הממשלה, ומיכאל בן ארי יש לו מספיק מה לעשות, וגם בתחומים האידיאולוגיים, כפי שאתה יודע, בימים האחרונים, מה זה ימים האחרונים? אני כבר כמעט שנה עסוק בכתיבת ספר מאוד מאוד חשוב ויסודי על ערביי ישראל, על הזרמים בערביי ישראל, על שיטות העבודה, על ההתארגנות, על הלכידות, על השיתוף הפעולה עם ארגוני הטרור. עבודה מאוד מאוד יסודית, אין לתאר כמה עבודה יסודית, אני פה ליד שולחן העבודה שלי עושה ימים ולילות, עשרות ספרים ומאמרים, וזה דבר לא פחות חשוב שהפוליטיקאים שלנו, שהם נפגשים עם מנסור עבאס, שידעו מה זה אחים מוסלמים, שידעו מה זה האיסרה, שידעו, סיפר לי, אני אספר לכם דבר אחד שאתם לא יודעים, דבר מדהים שהתברר לי תוך כדי עבודת המחקר שלי.
בשנת 1980 נתפיסה פה מחתרת שהיו בה למעלה מ-80 איש. ראש שלה והמנהיג שלה היה נימר דרוויש. הם קראו לעצמם אוסרת אל-ג'יאד. הם הלכו לבית משפט, ובית משפט חשב שאוסרה זה בני משפחה. זה בן דוד של זה, זה אח של זה. הם לא הכירו את היסודות של תפיסת העולם והשיטות של חסן אל-בנה, שהוא אומר, ארגון המחתרת הג'יהאדיסטי שאנחנו מארגנים בכל מקום ומקום, הוא נקרא איסרה, משפחה. והמשפחה הזאת יש להם כללים, ערימה של כללים, יש לו איזה 10 עמודים של כללים, איך משפחה כזאת מתארגנת לג'יהאד. בית המשפט שלנו אמר לי, מי שהיה סגן ראש השבק, הוא אומר לי, בית משפט לא הכיר את המושג הזה. הם חשבו שהם בני דודים. אגב, כולם השתחררו תוך 3 שנים, ומדינת ישראל מחקה מהרשומות שלה את כל האירוע הזה של ארגון הג'יהאד, של אוסרת אל-ג'יהאד, של נימר דרוויש. אגב, חלקם חזרו למעשה טרור, אחד מהם היה שייך וקשור לרצח בליל הכבשונים. כל הדברים האלה אנשים לא יודעים אותם, לא מכירים אותם, גם פוליטיקאים, גם אנשי משפט. עכשיו מה שאני אומר לכם זה, איך אומרים, זה פירור מתוך עבודת נמלים שאני עושה, ואני חייב להגיד לכם שאני חייב להודות, עוזרים גם של שבק, דוקטור אמיר גילת, מי שהיה פעם ראש רשות השידור, והוא היום ראש ארגון מערכות, מסייע לי, משפטנים בכירים, כולם מוסיפים ליד, זה דבר מדהים, אז זה לא פחות חשוב מאשר לחתרת בכנסת. כן, אני רוצה, מיכאל, לספר גם לך וגם לדרור, אנחנו ממש עכשיו מפרסמים כאן לראשונה. תראה, החלטה, תראו איך זה מתחבר לדברים שאתה אומר על הרצון שלהם, לא רצון, על הפעולה של המערכת המשפטית להשפיע על הבוחר הישראלי, להשפיע על הבחירות, לשנות כאן סדרי בראשית. יש החלטה של בית המשפט בעניין עתירה של אמיר הסקייל והמעל שם בבלפור, את הצד של התושבים, מייצג שם עורך דין לאוריאל חור נזרי, מי שמכיר את הסיפור שם, ושים לב למה שקובע בית המשפט כרגע. הוא קובע ככה, שהמעל של השמאל, של אמיר הסקל והשמאל, יישאר עד סוף אפריל, אבל לא יוכלו לשעות בו בלילה למעט שומר אחד, לאחר חודש אפריל יהיה מותר רק גזיבו, וכל שבוע יצטרכו לחדש את הרישיון מול העירייה. עכשיו, מי שלא מבין מה שקורה כאן, המעל יישאר עד סוף אפריל. לבחירות אנחנו משאירים אותו. זו התשובה של בית המשפט. לא יאמן. מה למה עד סוף אפריל? מה יש באפריל? למה לא עד סוף החודש הזה? מה יש? זו זכות יסוד בדמוקרטיה בגלל זה. לא יאמן, זה פשוט לא יאמן מה שהם עושים אלה. מדובר בחבורה של נוכלים צבועים. אתה מבין, שופט בית משפט עליון אומר לי, נשף המסכות של בן ארי הוא שר, רוצה להגיד שאני שקרן? אמא שלך שקרנית, אני שקרן? אני בחיים שלי לא הוצאתי דבר שקר מפי, אני שקרן, אני עומד מאחורי כל מילה שאני אומר, הוא לא מתבייש, בבית משפט עליון, בלי דיני ראיות, בלי שום דבר, הוא אומר לי, אתה שקרן, נשף המסכות של בן ארי הוא שר, זה דבר שפשוט לא, אני לא יכול לסלוח עליו, אבל בעזרת השם, דוקטור מיכאל בן ארי, לעמוד מולם, הם מאוד מאוד מפחדים לעמוד מדיני בדיני ראיות, אבל לא תהיה להם ברירה. רגע, החקירה שרירה וקיימת, רק כדי שסביר את האוזן? כן, הם צריכים עוד לתאם אותי, אני אמרתי להם שאין לי זמן עכשיו, הם צריכים עוד לתאם איתי זמן לחקירה, זה שיטת הפרטה. תמשוך את זה עד אחרי הבחירות, אז לא תהיה חקירה, זה ברור. תקשיבו, אחים שלי, זו שיטת הפרטה. גם ככה זה כבר נגמר. מהחוסד, עקיריי. דוקטור מיכאל בן ארי, אנחנו מצפים ומחכים לספר המעניין שלך, תמשיך בעבודה. תקבל לנו עותק. תודה רבה, תודה. תודה לך. תשמע, שוב אני חוזר על ההחלטה הזאת של בית המשפט, שבית המשפט מחליט, ממש התקבל הבוקר, אנחנו מפרסמים כאן כאמור לראשונה, שהמעל של השמאל, של אמיר הסקל וכל מי שנמצא שם בבלפור, יישאר עד סוף אפריל. לא, בלילה יוכל לשעות בו רק שומר אחד. אתה יודע, עם מגפון וזה, אני ישנתי בשבוע שעבר וגם השבוע יום אחד, תחילת שבוע, במלון המלאכים בירושלים, לקראת השידור אתמול. לקראת השידור אתמול, אתה לא מבין איזה רעש הם עושים, החבר'ה האלה שם מפריעים באמצע הלילה. 4 בבוקר, חדר לידי שם, היה איזה חבר'ה של בלפור, חבל על הזמן. טוב, לא משנה, אבל בכל מקרה, בית המשפט מחליט, המעל יישאר עד סוף אפריל, המעל של השמאל בבלפור, לא יוכלו לשעות בו בלילה, למעט שומר אחד ממש ביג דיל, ולאחר חודש אפריל יהיה מותר הגזיבו. זאת אומרת, בית המשפט אומר,
לשמאל, עד אחרי הבחירות תישארו שם עם המעל, תעשו בלגן, ואחרי הבחירות אנחנו במילא יודעים שזה כבר פחות יעניין אתכם, אז רק גזיבו, כי אנחנו במילא יודעים שאתם כבר אחר כך אין לכם מה להיות שם. תסביר לי משהו, יש בחירות, מה הם רוצים? שביבי יפסיד. אבל יש בחירות, מה האוהל? מה יותר מזה, הולכים לבחירות. שיהיה מי שיפגין מולו, שימשכו עוד קול, עוד קול, עוד קול לשמאל. איי, בגץ, בגץ, בית המשפט שלנו, זה בכלל לא בגץ, זה המחוזי או משהו, אפילו לא הסתכלתי מי אלה, בכלל בדיחה כל מה שקורה שם עם שופטי ישראל, ושמענו גם את הסיפור הזוי הזה עם מיכאל בן-ארי, אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחר כך יערה זרד, ועוד דברים מעניינים, וכמובן התגובות שלכם מהבית, כמו מירי גורי שכותבת, ממש הזוי בית משפט, אוכל את יושבי הארץ. הפסקה קלה, אנחנו חוזרים. טוב ישראל, חזרנו כאן, יערה זרד שלנו מצטרפת אלינו, בוקר טוב יערה. בוקר טוב, חברים. אז תראי, סיפרתי כאן, לא יודע אם שמעת או לא, פרסמנו כאן לראשונה לפני זמן קצר, החלטה של בית המשפט המחוזי בירושלים, שהמעל של השמאל, של אמיר אסכל וחבריו, ובלפור יישאר עד סוף אפריל, יוכלו לשעות בו בלילה למעט שומר אחד, ולאחר חודש אפריל רק גזיבו. במילים אחרות, תחגגו עד לבחירות, כולל כדי לפגוע בראש הממשלה נתניהו. עכשיו אני רק יוסיף ויספר לצופים שלנו שמי השופט שמקבל את ההחלטה? עודד שחם, כן. זה אותו שופט שדן בתיקי נתניהו. הוא מקבל את ההחלטה גם. לא יאמן, יאמן מה שקורה כאן. איזה, את יודעת מה, זה כבר לא מהמקפצה, כבר אין, למיל... אין מקפצה כבר. ישמע הציבור ויראה איך נותנים לאוכלוסייה מסוימת להתקהל על פי חוק, ולהתיר להם הפגנות, ולהתיר להם מעלים, ולהתיר להם לא להיות כפי, לא להיות בשוויון, להם מותר להפר הנחיות קורונה, כן, בחסות החוק אני אומרת, והסתכל איך לציבור מסוים אסור, אסור על פי חוק. יערה, קירי לילד בשמו, פריבילגים. ציבור מסוים שרואה את זה, יוצר את הקאוס שאנחנו רואים בלוויות, בחתונות וכולי, גם בחברה הערבית, גם בחברה החילונית, גם בחברה החרדית. היום מתראיין יאיר לפיד, תקשיבו למשפט הזה, יאיר לפיד מתראיין היום בבוקר ואומר, היו צריכים לפנות את הלוויות, דיברו על הלוויות של החרדים, כן? בבני ברק, היו צריכים לפנות הלוויות שם במכתזיות, כמו שעשו בבלפור, אומר יאיר לפיד. זה הזוי. בבלפור פינו במכתזית פעם או פעמיים ונגמר המשחק אחרי שמיקי חיימוביץ' לסטרש ובתקשורת. פעם אחת, שזה היה שם האטרף ליד המזרקה מי שזוכר, פעם אחת זה קרה. בבני ברק, בבני ברק ולחברה החרדית כל הזמן משתמשים במכתזיות, כל הזמן עם הבואש, כל הזמן עם הדבר הזה לאורך שנים ואף אחד לא אמר מילה. פתאום התעוררו ועכשיו יאיר לפיד אומר, כמו בבלפור. הוא אמר את זה גם על ההלוויות של הערבים? הם דיברו על הלוויה בבני ברק באופן ספציפי, הם דיברו על החברה החרדית. אבל הערבים לא צריך, אוקיי, הבנתי. תשמעו, זה פשוט, המדינה הזו, ואז, תראה, כל הזמן, בשמאל כל הזמן מדברים על שוויון, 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 שוויון. אבל יושב הציבור בבית, אגב, בדרך כלל זה הציבור החלש, ורואה כמה מפירים לו את השוויון בחסות החוק. זה מאוד מתחבר למשפט ראש הממשלה, כי יש פה אגמוניה שרוצה לנהל פה את החיים שלנו בניגוד אולי להתנהלות הדמוקרטית וכולי, לא ניכנס לזה. אבל יושב הציבור בבית ורואה חוסר שוויון משווע, רואה אי צדק משווע, וזה מאוד מתחבר לפרסום של בועז, כי להם מותר, וכל הזמן זה רק להם מותר, ולאחרים אסור. ורואה את הציבור את הדבר הזה, ונוצר פה כאוס, ואז אנחנו רואים בתקשורת וכולי, ומוסדות החינוך, ולמה זה פתוח ולמה זה סגור, וכשהם פותחים בעלי עסקים, אז אומרים שזה מחאה מוצדקת, אבל כשיש התקהלות בחברה החרדית או חברה הערבית, אז אומרים שזה התקהלות לא מוצדקת. וכל הזמן הכאוס הזה, זה כמו גלגל שחוזר על עצמו. וזה פשוט לא, זה פשוט לא נתפס, לא נתפס. פריבילגים, אמרנו. זה פריבילגים, נכון. ובסופו של דבר אנחנו רואים את השיחה בין ראש הממשלה לנתניהו. זה רק לא ביבי, זה לא שום דבר אחר, זה לא הגדרה אחרת. אני אספר לכם עוד קוריוז, אני אספר לכם עוד קוריוז. בשבוע שעבר, בזמן שמתנהל הדיונים, האם לפתוח את הסגר או לא לפתוח את הסגר, מעלה בני גנץ באינסטגרם שלו תמונה של חדרי הכושר, שאומרים לו, כן, בני גנץ, אנחנו תומכים בך, תסייע לנו לפתוח את חדרי הכושר, והוא משתף את זה באינסטגרם שלו, ואומר, כן, אני איתכם וכו'. זה הציבור שהוא משרת. עכשיו, אני לא נכנסת עכשיו לאנשים שעוסקים בתחום הזה,
אבל לפתוח את חדרי הכושר, זה לא משהו שצריך לקרות עכשיו, בזמן שיש לנו כמה אלפי נדבקים ביום, זה פשוט... עכשיו, בני גז מתעסק בדבר הזה, ואחרי זה מתפרסם שיחת הצעקות, זה לא היה ממש צעקות, יותר ניגוחים פוליטיים, אבל מתפרסם את השיחה הזו, ואנחנו רואים איפה הצד של הליכוד ונתניהו, ואיפה הצד של כחול לבן ובני גנץ, שמחזיק עכשיו בשישה תיקי שר, וכל יום מדבר איתנו בכובע של שר אחר. מדהים, כובע של שר אחר. בוא ניקח את זה רגע צעד לבחירות ונתחבר למה שקורה. דיברנו כאן מוקדם יותר עם בצלאל סמוטריץ' שמדבר על כך שאם הציונות הדתית תיכנס אז אנחנו קרובים לממשלת 61, או אולי זה יחבר, אני כבר, זה כבר פרשנות שלי, אולי זה גם יגרום לבנט להיכנס, למרות שאני בטוח שבנט יהיה ממשלת ימין, אבל זה סיפור אחר. איך את רואה את הדברים? אני, יש לי הרבה חשש מהמפלגה של בנט, כלומר, אני חוזרת על הדבר הזה כל הזמן, אני רואה את האמירות שלו, הוא גם מצטרף לקרנבל הזה של החברה החרדית. אגב, אני, נבחרי הציבור מהחברה החרדית מתראיינים אצלי פעם אחר פעם, כועסים על בנט על האמירות האלה, וגם המפלגה שהוא הקים, דיברנו על זה, הרשימה הזאת שהיא ברווז לא ברור, יש שם חלק שאני לא יודעת מה, אם יש להם כל כך עמדות ימין, ויש שם חלק שכן מזוהים באופן, באופן מובהק עם הימין. ואני קצת חושב שגליים בנט ייקח את זה אחר כך, הוא מבין שהוא תהיה לו השפעה מאוד גדולה, גם ברור שיש שם שיחות שמתנהלות עם מפלגות אחרות, כן, אנחנו לא, זה ברור לכולם. ובסופו של דבר, אבל צריך לומר, בצלאל סמוטריץ' צודק, כלומר, אם מפלגת הציונות הדתית לא עוברת, אין שום סיכוי לימין להקים ממשלה בישראל, ואנחנו, האופציות הן שתיים, או שאנחנו באמת נראה איזושהי קונסטלציה של ממשלה, ממשלת שמאל, וכמובן בנט צריך להיות בפנים, או שאנחנו נראה פה סיבוב בחירות חמישי, שזה אולי פחד מאוד גדול. אני לוקחת את זה לעוד מקום, אתמול ראיינתי את חבר הכנסת אלכס קושניר בערוץ 20, הוא מישראל ביתנו, הוא שולל את בן גביר, הוא שולל את מפלגתו של סמוטריץ', ואמרתי לו, האם אתה שולל גם את העבודה ואת מרץ, שיש שם גורמים אנטי-ציוניים, בעבודה מספר 7 כבר דובר רבות, וגם במרץ נכנסו גורמים שהם פשוט לא מסכימים עם הציונות, הם אנטי-ציוניים, והוא אומר שהוא לא שולל אותם, כלומר מפלגת ישראל ביתנו, תישב גם אם צריך עם העבודה ועם מרץ בשביל להפיל את ראש הממשלה נתניהו, אבל לא ישבו עם מפלגות ימין. וכשהוא אומר את הדבר הזה, אז ישר אני מתחילה לחשוב על האנשים שהוא מנהל איתם מגעים, לפיד, גדעון סער וכו'. אז כפי שהתמונה מצטיירת כרגע, יש פה עדיפות למפלגות שהיו מזוהות ימין עד לפני רגע. תשמעו, ליברמן עד לפני שנה וחצי היה ימין מלא מלא, אנחנו הסתכלנו עליו כימין מלא מלא. שנתניהו הוא הציר גם שהוא יושב עם נתניהו במועד א', אם את זוכרת, הוא הציר. בוודאי, כשנתניהו יצא אחרי שהכל, בעצם הכנסת פוזרה, ואמר, ליברמן עבר למחנה השמאל, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, העיתונאים צחקו עליו, שמעו את הצחוק שלהם בכנסת, בפרוזדור הכנסת שהוא דיבר שם, שמעו את הצחוק של העיתונאים, ממש ברקע. זו הוכחה שהוא צדק. וזו הוכחה שהוא צדק. זה היה ליברמן לפני שנה וקצת. עכשיו בואו נסתכל על גדעון סער, בואו נסתכל על בנט. או, יערה, סליחה רגע, סליחה שאני קוטע אותך. בדיוק הרמת לי להנחתה. ליברמן כבר לא במשחק, אנחנו כבר הפסקנו לספור אותו מזמן. אני חושב שגדעון סער, בקונסטלציה שהוא יקבל 12 מנדטים ומטה, ומחנה הימין יעמוד על 58, 9, משהו כזה, לא יוכלו למצוא ממנו שניים, שלושה, אולי אפילו את כל המפלגה עם איזה שהם תיקים מעניינים. כי בכל זאת, גדעון סער, ליבו במקום הנכון, יש לו גם אנשים שליבם במקום הנכון, ולדעתי אולי בסוף איתו כן אפשר למצוא איזשהו עמק שווה. מה את חושבת? קודם כל, אני בערכה שלי, אני לא רואה קונסטלציה שמקבל מעל 12 מנדטים, אנחנו רואים איזושהי ירידה מתמדת במנדטים. כן, כן, לא, אני רק, אם אנחנו מסתכלים ככה על המנדטים, יש ירידה מתמדת במנדטים של גדעון סער. אני לא רואה מצב, תראה, מבחינת עריקים, וזה תמיד האופציות פתוחות, זה פוליטיקה, זה אמנות האפשר והכל יכול להיות. מבחינת גדעון סער עצמו, ואנשים שסביבו, זאב אלקין, מיכל שיר, שרן אסקל, כל נפגעי הליכוד ומי שעזב את הליכוד, אני לא רואה מצב שהם חוזרים לשבת עם נתניהו. שנאת נתניהו אצל גדעון סער גדולה יותר מכל ערך אידיאולוגי, ולראיה לכך, אנחנו רואים שגדעון סער, הדבר הראשון שהוא נופף בו, לפני שהוא דיבר על כל דבר אחר, היה רק לא נתניהו. תשאל את גדעון סער האם הוא פוסל את מרץ והעבודה, התשובות שלו היו הרבה יותר מתפתלות, אבל את נתניהו, בשנייה הוא פוסל.
וזה לא אמירה מהפה לחוץ, זה באמת מה שיושב לגדעון סער על הלב. הוא לא יחזור לשבת עם נתניהו, אני לא רואה שום קונסטלציה כזאת. הוא מונע משנאת נתניהו, וכל המפלגה שלו ככה. אנחנו רואים את אלקין איך הוא מדבר היום. כן, בעבר הוא דיבר אחרת על, על התנהלות המשפטית של ראש הממשלה נתניהו. היום יש לו שיח אחר לגמרי, ואנחנו רואים אנשים נוספים, דני דיין, ולא נרחיב, אבל המינוי שהוא קיבל, ועכשיו הוא עם גדעון סער, ואיך הוא מדבר על ראש הממשלה. כל הדבר הזה, אני לא רואה סיטואציה שבסופו של דבר, גדעון סער עצמו, או לפחות האנשים שקרובים אליו, עוברים לליכוד ומרכיבים ממשלה. אני לא רואה גם סיטואציה, אני לא רואה סיטואציה גם שאם יש 61 שנתניהו יצרף את סער. לא, במידה שהוא צריך אותו ל-61, לא. זה סיפור אחר, זה 61. אני חושב שאם הוא היה שרה, סליחה גיירה, אם הוא היה שרה ומטה, אני חושב שהוא גם סך הכל יותר רציונלי מליברמן, כי הוא מבין שאז גורלו יהיה כגורל כחלון, לקבל תיק חוץ, או אולי אפילו תיק ביטחון, ועוד איזה שניים, שלושה תיקים, מי שפועל, מי שפועל מקנאה ושנאה, לא חושב רציונלי. הוא נראה לי יותר מליברמן. אני רק רוצה להגיד, אני מסמנת את המפלגה של ליברמן, לא כי יש לי איזה תקווה מליברמן. אני מסמנת את ליברמן כי אני אומרת, שימו לב לדרך שלו, אנחנו מדברים על שנה וחצי, משהו כזה שהוא שינה לחלוטין את כל הפאזה, ותסתכלו על גדעון סער ועל נפתלי בנט. זה כבר לא קשור לאידיאולוגיה. גם בעוגות, בסקרים שאנחנו רואים, זה מחנה נתניהו, מחנה לא נתניהו. ולכן אני אומר, שימו לב לדרך של גדעון, של ליברמן, ותסתכלו גם על הדרך של סער ובנט. זה באמת מזכיר לי, יערה, את מה שאת אומרת מדויק, כי בואו נזכר בבחירות הקודמות תמיד, באמצע היה ליברמן בין שני המחנות. נכון. ועכשיו זה בנט. היום זה בנט, נכון. נכון, היום זה בנט, ואנחנו רואים, ותראו, זה תהליך של כבר כמה חודשים. בהתחלה הוא הוריד הערכים. אתם זוכרים, הרעיון גם שמתן כהן אמר, אני מוריד את הדגל לשני שלישי התורן. מוריד את הערכים. אחרת תדרוך ליוסי ורטר בארץ שאומר, אני שם את הריבונות בצד. והם אמרו שהם שמים את המערכת המשפטית בצד. ומהלכים, שבועות על שבועות, אנחנו עוקבים אחרי המהלכים האלה לאט לאט. בסוף הוא מביא את הברכרה, את ויינשטיין, או שהוא יצרף אותה נציגת... אבו אב היה מועמד רציני עד לרגע האחרון. ואתה רואה את המסלול הזה, אתה רואה את הדרך הזאת. היום בנט מתבטא בענייני פרנסה, קורונה, נכון? ושם את העניינים של הימין בצד. ואני רואה מהלכים קדימה, אני לא מסתכלת על בנט עכשיו, אני גם לא אומרת שבנט הוא לא איש ימין. אני רואה מהלכים קדימה, ואני רואה מה יותר חשוב. הפלת נתניהו, או הקמת ממשלה להזיז את נתניהו, ואחר כך תראו, גם יש את האופציה הזאת שאנשי ימין, בנט, צער ואחרים, יתאחדו עם מפלגות שמאל לשם הזזת נתניהו, ויבואו כמה חודשים לאחר מכן, ויגידו, תקשיבו, עשינו טעות, אנחנו לא יכולים לשבת עם השמאל, זה בלתי נסבל, בחירות. אבל נתניהו כבר בחוץ, והמהלך הושלם. וזה משהו שאני לא מתעלמת ממנו. הם יכולים לבטל הכל, להזיז את נתניהו ולצאת לבחירות לאחר כמה חודשים, כשנתניהו לא במשחק. וזה מהלך שאני ככה שמה לי תמיד, אני מסתכלת... כן, זה גם ניסו לעשות את זה גם בבחירות הקודמות, זה ברור. נכון. נכון, ולכן אני בוחנת את המהלכים של בנט וסער בדרך הזו, כי לדעתי שם זה הולך, ולכן אני גם אנחנו יודעים ששיחות עם הקו הזה של לפיד וליברמן, זה ידוע, זה לא מוכחש אף פעם. בוא נגיד שהימין צריך עכשיו להתפלל יותר מתמיד ל-61, שזה באמת הגיע כבר לגבול הקצה הגבולי ביותר. כן, אבל יש כמה נתונים יערה שאנחנו לא יכולים להתעלם מהם בבחירות הקרובות. א', שהרשימה המפוצלת קטנה, ורעם יכולה לבזבז להם קולות. אני לא יודע אם רעם בכנסת זה לטובת הימין או נגד הימין. לא, זה לא יקרה. רגע, שנייה, לא, הם יכולים אבל לבזבז קולות. בוא, אז תזכור גם את זה, ואז זה מתפלג קצת אחרת הקולות. אבל זה לא קולות שהולכים... מרץ ומפלגת העבודה. אחת מהם יכולה לא לעבור, שפתאום ארבעת המנדטים האלה כבר מתפזרים בין שני הגושים, שזה גם משנה משנה את המצב. הציונות הדתית וכחול לבן, בדיוק, נכון, אז אמרנו, זה סוג של, פה אולי דווקא כן תהיה הכרעה דווקא בהיבט הזה, שזה מפלגות שלא היה לשמאל את המפלגות האלה שהיו בסיכון. כן, בוא נשמע את יערה, כן. יש פה לא מעט נתונים, עוד נתון שאנחנו מסתכלים עליו, זה אחוז ההצבעה. אגב, מה שמזוהה עם הימין, כרגע מדברים על אחוז הצבעה נמוך, אני מקווה שזה ילך ויעלה. ואנחנו מסתכלים גם על אחוז הצבעה בצל הקורונה, שיכול להיות. זאת אומרת, יש הרבה משתנים, אני מסכימה שיש מצב ש... אבל יש לזה עוד משתנה, סליחה שאני קוטע אותך, הרי יש לזה עוד משתנה, זה ש... בפעם הראשונה, מאז ומעולם, שכל הישראלים, רובם ככולם נמצא בארץ, ולדעתי זה גם יכול לעלות את אחוז ההצבעה. בניגוד כן, לכל מי שאומר כך וכך. כן, כולל הצעירים ש... כן, וצעירים הרבה מהם בימין גם. נכון, נכון. אז, אבל בכל זאת, אנחנו
תראה, אם אנחנו מסתכלים על מדינות אחרות שהיה בהן מערכות בחירות בצל הקורונה, אז כן היה אחוז הצבעה יותר נמוך בהשוואה לשנים קודמות, אבל... כן, אבל הם לא היו מחוסנים רובם. זה גם נכון, זה גם נכון, ואני, אבל אני כן רוצה לקחת את מה שאמרת לגבי מפלגת העבודה ומרצ. באמת קשה למצוא את ההבדל ביניהם. גם אנשי שמאל מאוד מובהקים אומרים לי, אנחנו לא מוצאים את ההבדל בין מפלגת מרצ למפלגת העבודה. מרב מיכאלי בא עם איזשהו מומנטום, היו בחירות בתוך המפלגה, ואז, ואז הרשימה הזאת ממש נראית כמו איזה שמאל קיצוני תל אביבי, ממש סטייל מרצ. ולכן אני, כן, אני כן מתחשבת בדבר הזה, וגם הפיצול של רע"מ, שאנחנו לא יודעים מה יעלה בגורל הרשימה המשותפת והמפלגה הנוספת הזו, אבל בסופו של דבר, תזכרו, יש פה, קודם כל, מערכת תקשורתית מאוד חזקה שעושה את המשחק, זו אותה מערכת תקשורתית שהביאה לבני גנץ 30 ומשהו מנדטים, בוא את חולק עליי בעניין הזה, אבל אני מתעקשת. זו אותה מערכת, תקשורתית אתמול, שראינו איך היא קושרת את עצמה למערכת המשפטית, בשעות הערב הוציאו איזה ספין כדי להוריד את המבוכה של הפרקליטות בבית המשפט, הוציאו איזה ספין בערב לכל העיתונאים באופן מתוזמן, כולם שולטים את, את הקשקוש הזה עם מילצ'ן, מנסים לעשות פה איזה סיפור, גם עם עורך דין בנצור וכל הסיפור הזה, מנסים להחיות פה איזה משהו. אתמול האמירה של אברמוביץ' וטור שלו שהוא אומר, זה התיקים הלא נכונים, מנדלבליט היה צריך להגיש את תיק הצוללות, עוד פעם מנסים להחיות את תיק הצוללות. תשמעו, אני לא מתעלמת מהאווירה התקשורתית. יש פה מסע מכוון שמגויס נגד הימין. מנסים לעשות פה קמפיין. כל פעם זה קורה, אבל גם עכשיו ראינו אתמול אחרי משפט כן, נתניהו. אבל את זה הבוחר שמגיע לקלפי מכיר את הדברים האלה, ובסופו של דבר כן, בוחר. כן, אני באמת מקווה. תשמע, אני באמת מקווה, אני מדברת עם חברים שלי אנשי ימין. אתה יודע מה, הנה, במשפט הפעות הזה אתמול. ראש הממשלה מבקש לדחות את משפטו. אתמול זה פורסם אחרי בית המשפט. כן. ראש הממשלה לא ביקש לדחות את משפטו אפילו פעם אחת. נכון. ראש הממשלה אתמול ביקש לקבוע דיונים, עורכי דינו ביקשו לקבוע דיונים בעוד 3 חודשים, הפרקליטות ביקשה בעוד כמה שבועות, עכשיו בית משפט קובע. זו בקשה של עורכי הדין, כי הם צריכים להיערך לדין. לגיטימית ורגילה. שום דחייה. כן. עכשיו, ברגע שמתפרסם את כותרת, ראש הממשלה ביקש לדחות את משפטו, מה חושב האזרח הישראלי? אומר, רגע, הוא עוד פעם מנסה לעשות קומבינה? עוד פעם הוא מנסה לעשות פה איזה משהו? הוא מנסה ככה שלא יתקיים הדיון? עכשיו, זה פשוט הוצאה של דברים מהקשרם. זה הנדסת תודעה ברף הנמוך ביותר. ומה אני אגיד לך, בועז? לא כולם מתעמקים בפוליטיקה, בתקשורת. הרבה מהציבור הישראלי רואה כותרת, לוקח, תשם אותה בראש, ואומר, עוד פעם, יש פה משהו. ואני חושבת שמה דבר... שממשלת ישראל תפתח את שוק התקשורת, ואז לא נהיה תקועים עם הערוצים האלה. זה נכון. וגם שכל מיני אנשי ימין יפסיקו להתראיין בכל מיני מקומות, אני לא אומרת בכל התקשורת, אבל יש מקומות כל כך קיצוניים, כל כך, כאילו, באמת, המהנדסי התודעה, תפסיקו לך להתראיין שם, באמת, לא צריך. יערה זרד, תודה רבה לך. תודה חברים, יום טוב. כרגיל מעניין, יום טוב, ואנחנו חברים נצא להפסקונת קפה, נעשה לנו כאן אדון אפור שחור. יאללה. ואחר כך אנחנו נשוב עם עוד דברים מעניינים. לימור סמיניאן דרשתי איתנו בין היתר כאן. יהיה מעניין, מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, החלק האחרון של התוכנית, מצטרפת אלינו דוקטור לימור סמיניאן דרש, יקירתנו. בוקר טוב. בוקר טוב לימור. בוקר אור, מה שלומכם? בסדר, פנינו קודם כל לפרקליטות לשאול אם יש לך אישור לדבר איתנו, אולי יעשו לך איזה בן צור כזה, ואי אפשר לדעת. אז לא ענו לנו, הם לא זמינים, אז אמרנו נחפף ונעלה אותך. טוב, מה את אומרת, תגידי, את רואה, ראית אתמול את הצגונת שניסו לעשות, ו... לא שמעת אותך פה, סליחה, שוב? ראית אתמול את ההצגה שבמערכת המשפטית עשתה עם נתניהו, ומה דעתך בעניין? תראה, היה איזה רגע אחד שאני חושבת שכמעט כולם, אתה יודע, נפלו בו במידה מסוימת של אופטימיות, כי גם יש איזושהי תקווה שיהיה פה בסוף משפט צדק. ואותם רגעים שבעצם בית המשפט, השופטים מתעקשים להבין האם ניתן אישור, היכן האישור, מדוע האישור לא ניתן בכתב, מדוע לא ניתן מלכתחילה, וכל התירוצים האחרים שבעצם נותנת שם הפרקליטות. אבל אז אני, בסוף כל הדרמה הגדולה הזאת, ונכון שבית המשפט קבע
שהוא לא יחליט על סדר היום של דינר של ההוכחות, בעצם עד שהוא לא יכריע בסוגיה הזאת. אבל אני באמת באמת תוהה אם חוק היסוד הוא כל כך מפורש וברור, כיצד ניתן ואפשר בכלל לפתוח מלכתחילה בחקירה נגד ראש ממשלה. איך יכול להיות שעוד פעם דנים בכלל בסוגיה הזאת עכשיו בבית המשפט, בצורה שברור שאין אישור, אחרי ששלוש פעמים בית המשפט ביקש את האישור, הוא לא קיבל אותו, כלומר אין אישור בכתב שניתן באופן מודע מראש לפתיחת החקירה. איך יכול להיות שיש פה שני צדדים לסיפור הזה? וברגע שיש שני צדדים לסיפור הזה, אז זה מחזיר אותנו מבחינתי לנקודת ההתחלה, ונקודת ההתחלה שכנראה שהמשפט הולך להמשיך ולהתנהל חרף הדברים המאוד מאוד בעייתיים שאנחנו מבינים שקרו כאן. לימור, כן? אם אנחנו מדברים על חוק יסוד הממשלה במקרה הזה, ואת בטוח קראת יותר ממני את המאמר של פרופסור מאוטנר על ירידת הפורמליזם, אם כבר, במשפט הישראלי, אם כבר חוק יסוד לא משנה מה לשון החוק, אז בואו נסגור את הבסטה וזהו. כן, אבל אנחנו רואים את זה, זה תהליך מאוד ארוך שאנחנו רואים אותו שקורה כבר, ולא רק כמובן במקרה של ראש הממשלה והחקירות שלו, אבל אנחנו רואים את זה בהרבה, בשלל סוגיות שבהן בית המשפט התחיל קל וחומר, לדון, ראש ממשלה וחוק יסוד. נכון, לדון בחוקי יסוד, ואם לפני כן העילה להתערב בחקיקה של הכנסת הייתה שחוקי יסוד הם כמו חוקה, אז עכשיו נכון. הוא דן בחוקי יסוד כי כנראה שהוא רוצה לקבוע שכן מתומש השיח הזה שמגילת העצמאות הוא דן בחוקי יסוד, כן, והוא מתעלם מחוקי יסוד, אז, נכון, אז כאילו נכון, באמת בוא נכון. נסגור את ה... בוא ניתן נכון, להם לנהל את המדינה נכון, ודאי, ולכן, אז למה מחוקקים? נכון, ולכן בעיניי, אני אומרת, הייתה איזושהי אתמול רגע של שמחה, הייתי אומרת, בקרב הרבה מהפרשנים, שהנה, יש פה דרמה אמיתית, ותראו איך בית המשפט מקשה עליהם, ואיך הוא שואל שוב ושוב ושוב. זה לא עניין של שאלה, יש פה דבר שהוא כתוב שחור על גבי לבן. זה שכל תקשורת השמאל החליטה לשנס מותניים, ידיים ומיקרופונים ולהגיד שלא צריך אישור, לא צריך אישור בכתב, אם הוא היה מעורב אחר כך אז זה מספיק. כולנו מבינים שאין לזה אחיזה במציאות, ובטח לא בחוק עצמו. ולכן, ברגע שמתחילים לקופף את חוק היסוד בהתאם לפוזיציה, מבחינתי זה דבר מדאיג נקודה, מבחינתי אין פה שום בשורה חדשה, ואם חלילה בית המשפט ימשיך בעצם יקבל את המשך החקירה בתיק 4000 ובכל שאר התיקים, במידה שאין בהם אישור לפתיחת חקירה, אז זה אומר הכל, זה פשוט אומר הכל. לגבי ראש ממשלה ולגבי כל מהלך המשפט הזה, לפחות מבחינתי כך אני צופה ומפרשת את האירועים הללו. דוקטור לימור סמיאן דרש, אני מאוד מודה לך, אמנם היה קצר, אבל אנחנו כבר לקראת סיום. תודה רבה לך. קצר ופסימי, אבל שיהיה בוקר טוב. אנחנו אופטימיים, אנחנו תמיד, חצי הכוס המלאה תמיד. לגמרי. תודה רבה לך, לימור. אתה שומע את הדברים, דרור. כולם פסימיים, משפט צדק לא יהיה כאן. עצם המשפט עצמו זה כבר לא צדק. אז טוב, אבל בואו נעבור במעבר חד. לספורט, תום אברמסון איתנו, בוקר טוב. מפסימיות לפסימיות. טוב, תנהלו את השיחה, אתם אנשי ספורט, תנהלו, דרור, קדימה. טוב, אברמסון, שאלת השאלות, האם מוחמד עוואד חותם במכבי חיפה? שאלת השאלות. כן, כי מכבי חיפה בלי רוקביצה, לא תיתן גולים, תסלח לי. דרור, אתה יודע מה הכי מצחיק? שמוחמד עוואד, לא ספרו אותו בפעם הקודמת במכבי חיפה, ופתאום עכשיו הוא נהיה מושיע. נו, ברור, ככה זה בספורט, אתה לא יודע? נכון. אז כן, אז נציין, מוחמד עוואד, זאת אומרת, אמור להחליף את רוקביצה, רוקביצה נפצע, ואתה יודע, דרור, מתחילת העונה, מזהירים את ברק בחר. לא לסמוך יותר מדי על רוקביצה, ושהוא לא יוכל למשוך עונה שלמה בקצב הזה, והנה רוקביצה נפצע בשריר התאומים, מי שמכיר את הספורט יודע שזה פציעה מאוד תורדנית ומשקרת, גם אחרי שהוא יחזור לאימונים, יכול להיות מצב כזה שהוא אחרי משחק 2 עוד פעם נפצע, וכרגע מכבי חיפה הודיע לפחות שבועיים. אבל אתה יודע, זה יכול להימשך גם הרבה מעבר.
ברור, תשמע, גם יכול להיות פתאום בכושר לא טוב, בגלל זה אני אומר, בוא, קבוצה לא יכולה ללכת עם חלוץ אחד בשום צורה שהיא, זאת הבעיה של מכבי חיפה. ואמרו לי ברד בחמיצה, נכון, נכון, נכון. נראה לי, זה אני מתפלא על בחר. נראה לי בקבוצה שם צריכים חיסון שני, כי מכבי תל אביב נראית לי כבר מחוסנת ורצה קדימה. כן, בועז, מכבי תל אביב, לדעתי כבר עברה את המשבר שלה, עם דוניס, עם המאמן הקודם שלה, וכרגע הם בפורמה אדירה. מה בפורמה? תשמע, להפקיע בשני משחקים, פעם אחת בזכות שופט, לא שופט, אבל בפנדל בדקה האחרונה, ופעם שנייה 95, זה לא כדורגל, חבר'ה, בואו, לא נדבר, דרור, כדורגל אין למכבי תל אביב. מכבי חיפה משחקת כדורגל יותר טוב ממכבי תל אביב, אבל אליפות לא לוקחים רק עם כדורגל. בסדר, אבל אם אתה שם את הדברים האלה שמשחקת טוב יותר, ואם מכבי חיפה נמצאת עכשיו בסוג של משברון קטן, וגם היא תצא ממנו, אז מכבי חיפה... לא, ברור, ברור, השאלה איך מכבי חיפה... זה הזמן הנוכחי של העונה. ברור, השאלה גם איך מכבי חיפה תצא מהמשברון הזה. אתה יודע, גם הבעיה של מכבי חיפה זה, מבחינת הרכב 11 ל-11, מכבי חיפה יותר טובים. הבעיה זה בעומק. כמו שאנחנו מדברים עכשיו על רוקאביצה. אתה מתעורר שאנחנו מדברים על ספורט, יאללה, אוטוסטרדה. פוליטיקה זה שטויות. רגע, אבל מה זה... כן, אבל מה זה יותר טובים? איפה הם היו בבלומפילד? לא, בסדר, כי יש להם איזה מחסום פסיכולוגי מול מכבי תל אביב, אבל מכבי חיפה אחד כדורגל, השנה. נכון, אבל... אז איפה הם היו? אם לא היה פנדל, אז לא הייתה... השאלה הזאת לא הייתה נשאלת היום. מה, איזה חבר'ה, זה כדורגל. מכבי חיפה הייתה מנצחת, היא הייתה סוגרת את העונה. 11 נקודות הפרש, היא הייתה סוגרת העונה. ברגע שזה עכשיו נהיה 2 הפרש. כן, אבל מי היה מאמר, מי היה מאמר בתחילת העונה שבמצב הזה של העונה מכבי חיפה תוביל שני נקודות, שתי נקודות. אז זה גם צריך להסתכל על זה, זה עדיין מכבי חיפה מובילה את הליגה. דיברנו על זה שבסוף זה יהיה ראש בראש. תראה, מכבי חיפה מחר יש להם דרבי. אני לא יודע איך הם מגיעים לדרבי. דרבי, כן, דרור, אבל ביום שני יש גם ביתר ירושלים, ואתה יודע, למרות שביתר ירושלים לא בפורמה כל כך, מכבי חיפה... ביתר עם חצי קורונה, חצי קבוצה. נכון, נכון, אבל אתה יודע... כאילו שאשדוד זה מאמן להיט הליגה. בואו, חבר'ה, הכל יכול להיות בכדורגל שלנו. כן, אבל תראה, מכבי חיפה בטעות נופלת בדרבי, ומכבי תל אביב מחר מול הפועל חדרה, שזה כביכול אמור להיות 3 נקודות, קבוצה שלך. כן. ולהזכיר שבמפגש הקודם הפועל חיפה ניצחה דקה 95 את המשחק. טוב, בסדר. אנחנו, תום, נמשיך ונתעדכן איתך ונשוחח איתך בספורט. יש לנו מאבק צמוד, בועז. תודה רבה, תודה, תום יקר. תודה, תהיה בוקר טוב. דרור, בוא נסכם את התוכנית שלנו כאן. תשמע, פסימיות בנושא המשפטי של נתניהו, כולם מרגישים את זה ומרגישים איך הפרקליטות מהלכת אימים גם על בן צור כדי לחיות את תיק 4000 התיק, שהוא התיק הדגל, מה שנקרא, שמהדגל הזה לא נשאר כלום, מחורר לחלוטין, אפילו המקל שמחזיק את הדגל כבר לא נמצא, אבל מנסים שם לשנות את הכל, ואתה רואה בציבור פסימיות. כן, פסימיות, כי זה המצב כרגע, וזו תוצאה של הזנחה רבת שנים של ממשלות הימין לדורותיהן, אבל, אתה יודע, כל עוד הנר דולק עדיין אפשר לתקן, אנחנו לא מרימים ידיים, אנחנו אין ירוש בעולם כלל, אנחנו מקווים שתקום לנו ממשלה בריאה, ממשלת ימין, ממשלה שפויה, כמו שיער לפיד קורא לזה, ותתקן את העוולות האלה. טוב, בסדר, דרור קפח, תודה רבה לך. תודה גם לכם הצופים היקרים שלנו, אני כבר... מריח, כי לשמוע אני לא שומע, אבל לא עניין של בני גנץ. אפשר לגלות את הצופים ששמרת סי. מהדלת של האולפן. ששמרת סי ב-100 מטר בהפסקה שהכנת את הקפה? כן, זה היה זריז. אתה אולימפיאדה טוקיו. אולימפיאדה, אבל את מני אסג אני כבר מניח שהוא מחוץ לדלת האולפן, עוד מעט תיכנס לכאן, התוכנית אחרינו. אז חברים, שיהיה לכם יום נפלא ושקט. לחיילי צהל היקרים שלנו יום שקט ובטוח. אמן. ראינו קורה בבסיסים כאלה ואחרים, אבל לא עכשיו. והמשך צפייה מענה בערוץ 20. יום טוב. ביי ביי.